חוויית הדור קאן, בהגשת דור קאן ברוכים הבאים לחוויית הדור כאן, הפודקאסט היחיד שאני לכם את חוויית הדור כאן המלאה והפרק של היום בחסות גלובל ויזה. מי מאיתנו לא רוצה להיות בארצות הברית? תענו לי. אני רוצה מאוד, למה אני פה בכלל? למה אני נמצא כאן? למה לא כולנו בארצות הברית? אתם יודעים כמה מגניב שם? באמת, אז שימו לב טוב מאוד. כי לארצות הברית מסתבר שצריך ויזה, זה גיליתי, וגלובל ויזה היא חברה שמוציאה לכם ויזה מכל סוג לארצות הברית. כן, כן, ויזה כאן כדי ללוות אתכם יד ביד עד לקבלת ויזה לעשר שנים לארצות הברית, איפה שיש לכם המבורגר, פרנדס, בייסבול, רדנקים אה, ומורמונים. אה, מעבר לעובדה שגלובל ויזה מצטיינת בהוצאת ויזה למועמדים שלה, היא גם מצטיינת בהקדמת התורים לשגרירות, שזה עניין מאוד רציני, זה יכול להיות ציוט התורים שהשגרירות מציעה היום הם רק לחודש ספטמבר, אבל אצל גלובל ויזה, אתם יכולים להסתכל באתר שלהם, יש שם את הדוגמה לזה, תוכלו לראות פידבקים של לקוח ממש עכשיו גלובל ויזה יוצאת במבצע מטורף רק למאזיני הפודקאסט שלי, כן. ויזה לארה״ב רק ב-350 שח. זה מחיר פשוט מעולה והוא כולל בתוכו, שימו לב, מילוי המסמכים, טופס DS 160, הגשה של המסמכים לשגרירות, סימולציה לפני הרעיון בשגרירות, הנפקה של השובר ושירות 24/7 בוואטסאפ עם בן אדם אמיתי ולא רובוט, בן אדם עם איברים ויכולת קוגנטיבית. אז לכל שאלה שלא תהיה, דברו איתם. בקיצור... יד ביד מהשיחה הראשונה ועד הוויזה המיוחלת, זה מה שהם נותנים לכם. אז אם זה מעניין אתכם, תיכנסו ללינק בתיאור הפרק לאתר של גלובל ויזה. תכתבו שהגעתם דרך חוויית הדור כאן, תציינו את זה שם למטה, תקבלו את המחיר המוזל וטוסו להגשים חלום בארצות הברית במחיר של שתי ארוחות, סך הכל. ורגע לפני שנתחיל אני רוצה לספר לכם שמחר, 27 בפברואר, אני מופיע באוזן בר תל אביב, יש עוד כרטיסים אחרונים, אתם יכולים לרכוש אותם ממש בתיאור הפרק. מאוד כדאי לבוא, יהיה כיף. חוץ מזה, 15 למרץ, אני וגיא אדלר בקיבוץ הגושרים, בגליל העליון, בבר האוזן השלישית. גם לזה יש כרטיסים, גם זה בתיאור הפרק. וזהו, רגע לפני שנתחיל, הפרק הזה הוא מצולם. אולי אתם רואים אותי כרגע במצלמה, אני עדיין לא התחלתי לצלם באופן רשמי, אני עושה כל מיני פיילוטים. כשזה יהיה באופן רשמי, אני אגיד לכם, אבל גם זה נמצא בתיאור הפרק, אתם יכולים לראות את הפרק, בצילום, ו... ולאט לאט זה גם יקרה. אז כל הערות שיש לכם לגבי הצילום, אני יודע. אבל לאט-לאט אני מקווה שזה יקרה. אבל עכשיו אני מתרגש להיות פה עם גיטית, שוב, מה קורה? מה, שנכנסתי לדמות של מנחה? כן. זה עדיין מצחיק אותי. אז בואי נדבר כאילו אני לא מנחה. אוקיי. מה קורה? לא, אני מנחה, נו, אני מנחה, אני מנחה את הפודקאסט שלי. אתה מנחה את הפודקאסט, אני לא... אני מנחה את הפודקאסט שלי. אתה יודע. והגעת לכאן, אחרי שלא ראיתי אותך הרבה זמן. נכון. אחרי שעשינו פרק... הפרק השביעי, לדעתי? כן. פרק פופולרי. פרק לפנתיאון. כך אומרים. חת חת פרק. חת פרק? מה לא עברנו שם? אתה צריך להתעלות על זה. אה, זה נוח, נכון? אבל האמת בלי קשר, לא ראיתי את זה ככה הרבה זמן. מה קורה? אני ראיתי שהתנשפת במדרגות, צעקת אוי. פשוט צעקת אוי, אוי. זהו, נכנס רגע להשתין אוי, אוי. כמו זקן עם ארמונית מוגדלת. ככה זה מגיע? זאת אומרת הרבה אוי, כן. זאת אומרת הרבה אוי? כן, אני אומרת עכשיו הרבה, אוי. כי את או הרע. אני חודש שמונה, לא סתם הרע. אני אימא ח... של הרע. עוד חודש למנאייק. עוד חודשיים, כי תכלס... עשרה חודשים תעשי? אני חושבת שכן. נהוג אגביר, תשע. אני אגביר. כי יש לך את כל החודש התשיעי, זה לא נפסק כשאתה מגיע לתשע, אתה מלא את התשיעי. אני חושב שאני לא יודע כלום על זה. אני גם לא, יש מצב שאני טועה. אין לי מושג. מה זאת אומרת שזה נפסק בחודש השני? כאילו, תחשוב, חודש ראשון, אז עד הראשון זה חודש שלם. נכון. ואז חודש שני זה עד השני. אה, אוקיי, זה כאילו... לא, אז לפי זה, אתה צודק. זה כמו שסופרים המאה ה-17, המאה ה-18, כאילו. כן, כן, כן. אותו דבר ב... אמר שאני לא מבינה, המוח שלי לא יכול, הוא פשוט לא יכול להבין. אני חושב שצריך לתקן את זה. אני לא מבינה, אני פשוט מקבלת שאני לא מבינה, אני מוסיפה אחד. בקיצור, יש לי עוד חודשיים. עוד חודשיים? כן. וה... את מרגישה שהבריאות הולכת ומקשה עלייך? אני לא יודע מה קורה. אני לא יודעת, זה נורא... אתה נהיה זקן. יום אחד אתה קם ואתה, אה, אני זקנה עכשיו, אני בת 80. אני אומרת, אוי, אוי, אני אומרת במקומות... אני לא שמה לב שאני אומרת את זה. אני אומרת, אני חושבת שאני אומרת כל איזה... כמו המוציא ריח בשירותים, אני אומרת את זה. אני צריכה להוורר את הקושי. אז פשוט במקומות שונים, אני אומרת אוי, אוי, מזמינים אותי לארוחה, אוי, אוי. אה, זה כבר ממש להפוך כאילו, את מתכוננת ללהיות אימא. אה, אתה חושב? לא יודע, עשית פספס, מזמינים אותי לארוחה ואני אוי, פתאום זה רגיש לי כמו איזה אימא אשכנזיה. לא, אני כאילו יושבת במקומות שזה לא מנומס להגיד אוי, ואני אומרת אוי. אה, זה נשמע כאילו את לא מרוצה ממשהו. או שאני בקטע עם עצמי, היום ישבתי אצל הפסיכולוגית, ונשכבתי כי אני באנליזה כאמ כולם יודעים. כן. אז נשכבתי... אני היום היית אצל הפסיכולוגית? אני חושב שזה כן, פותחים ככה את היום. כן. אוקיי. אז נשכבתי, ואז אמרתי, אוי! אוי! ואז נזכרתי שהיא פה! אה. אז זה הקטע של האנליזה, שאת לא אמורה לזכור שהיא שם. נכון, זו אנליזה עובדת. כן, זה סתם מחדש לך ככה על הדבר הזה. תראי, אני קצת מתרגש, אני לא אשקר לך. אמרתי לך גם לפני, יש בי התרגשות, את יודעת? כן. וואלה. התרגשות חיובית, אבל. יופי. כן, התרגשות זה, זה לא תמיד חיובי, אבל זה חיובי. כי לא, זה? לא, רא, לא ראיתי אותך הרבה זמן, אסרתי עלייך לדבר איתי לפני ההקלטה. <laughs> אה, <laughs> כי אלה הטכניקות שלי. <laughs> ו, ו, וזהו, אני לא, אני לא, כאילו, אם אנחנו מדברים על הפרק הקודם, למרות שנפגשנו הרבה מאז הפרק הקודם, אבל לא הרבה זמן. כמה זמן עבר מאז? וואו, עבר, אה, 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 כן, משהו כזה. יושבת פה, אמרת, זה איך אני אמורה, מה, אני אמורה להעלות תמונות, לסטורי, לזה, ועכשיו את הרעת? יושבת פה עם וי בכל הרובריקות. אז uh, תשמעי, זה, זה מפתיע, אני גם פתאום רואה את זה בבת אחת, זה כאילו... כן, נכון. קודם כל, אני לא יוצאת uh, בערבים בכלל, הפסקתי לצאת מהבית. זה לא שלפני זה היית uh, נכון, בקירוף, אני אפסק, אין מה לעשות, באה זוגיות, ואז אתה פחות... Uh, יש עניין נחמד בבית. לא צריך לצאת החוצה. כן, אבל יש גם את הזוגות שרוצים להראות בכוח שהם אה, עדיין אה, בחוץ. אני לא רוצה להראות ולא בכוח, זה שתי מילים שלא קשורות אליי. אבל את נראית מאוד שמחה, וכיף לך. כן, אני יחסית מבסוטה. אה, אה, אני נהנית מההיריון הזה, נהנית ממנו. כמה שהוא מוזר, ויש קשיים, זה עדיין... ממה את נהנית בזה? אה... אני נהנית, אה, לא האמנתי שזה יקרה לי, כמו כל דבר טוב בחיים. חשבתי שאני אדרס, לא יודעת למה, דווקא מעולם תאונות הדרכים. אבל אה, כל פעם רוצה. שהיה איזה אירוע כזה, שמסימל איזה משהו אה, חיובי מאוד בחיים, אמרתי, אני לא, אני אדרס. פעם ראשונה שהרגשתי את זה, בי"ב עשינו, הייתי במגמת תיאטרון, וידעתי שבי"ב יש את ההצגה הגדולה. שעושים וזה, ובאתי בתור י"ב בכיתה י', וואי, סליחה, המוח שלי הוא של הרעיון. י"ב היא בכיתה י', כן. בקיצור, י' רואה אנשים בי"ב ואומרת, או, לשם זה הולך, יום אחד אני אעשה את זה, ואמרתי, אין סיכוי בעולם, אני אדרס. אין סיכוי, אני יודעת שאני אדרס. ממש חשבת כל הזמן שתגיע הדריסה הגדולה. אירוע הדריסה הגדול, כן. אז נראה שזה לא, ממש לא, לא קורה. לא נדרסתי עד כה. בינתיים. <laughs> אני, אני בכל מקרה, מודה... כל פעם שמישהו בסביבה הקרובה אליי נכנס להיריון, זה מטורף, כי אני מרגיש ילד. אתה עדיין, אני עדיין מרגישה, אנחנו עדיין כאילו, אנחנו ילדים. אז למה שלילד יהיה ילד? אני פשוט הבנתי שזה לא עובר. כן. אה, אני אה? מרגיש ילד אז זה, זה פשוט לא עובר. <laughs> זה משהו פנימי. נראה לי מי שלא מרגיש ילד, לא מרגיש ילד כבר... גם כשהוא ילד, כאילו זה מין משהו פנימי. אני לא חושבת שיהיה יום, אני תמיד חיכיתי שיהיה הרגע שאני אגיד, או, שלוש, ארבע, מבוגר. זה לא קורה. משהו בהרבה הליכות ל ל ל ל למוסדות ממשלתיים ודברים כאלה כן גורם לך להרגיש שאתה קצת עלית ב... אם אתה יותר מדי בארנונות ומע"מ וזה, אתה כן פתאום מרגיש, אוקיי, אני כבר לא... אני מרגישה כמו ילדה שיש לה עכשיו גם מע"מ, כאילו, משחקת במע"מ. אני מרגיש שזה מסמן לי את זה. זה ושערות לבנות. לא מתחברת בכלל, בכלל, בכלל. אבל עדיין, אני לא כאילו, אני לא גדל ילד עכשיו. לא, אתה... אני גדל מתישהו, אבל. בסדר, יש לך זמן, מה אתה... יש לי זמן. אני אוהב שאומרים לי. יש לך זמן. באמת יש לי זמן. נכון, יש לך זמן, נו מה. אתה בת. אתה בן, יש לך זמן. נכון, הבנים יש להם זמן והם, והם, והם לוקחים את הזמן יותר מהר. נכון. זה קשה לך עם זה שאני יושב פה ושאתה לך בירה מול הפרצוף? לא, את לא, את לא, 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 היו לא. היו לא, לא. אני הייתי שמחה לבירה, אבל אני עושה משהו קצת יותר רציני. אני חושב שגם שלי מאוד מאוד רציני. אני <laughs> יושבת <laughs> לא, לשתות <laughs> בירה <laughs> ומזננת <laughs> את המוח. <laughs> כן. אני מתכוונת את הבאת חיים. פעולה של פעולת <laughs> שתיית הבירה לעומת הבאת <laughs> <ההוועת> החיים, <laughs> אז... אפשר להתווכח על זה. זה קשה לא לעשן, לא לשתות, לא... לי זה לא קשה. כן? אני מרגישה שאני עושה מה, אני לא אמנתי שזה יקרה, זה קורה, ואני דלוקה. מה שקרה. כן, זה לא... תשמע, הייתי שמחה לעשן קצת, כן. לתת איזה קטנה, הייתה צינג. לתת איזה פאף קטן. כן. אני מתגעגעת לשתות יין, לעשן, לאכול סלט תפוחי אדמה בנילוס. וואלה. אבל בסדר, זה... אני חושבת שאת הסלט תפוחי אדמה את עדיין יכולה, יכולה לאכול. זה לא שווה אם אין ש... כן? את הכוס יין וזה, כן. את יודעת, אנחנו דיברנו בזמנו על, על סמים יותר מתקדמים. נכון. עשיתי... לכאורה, צריך לסיים, אני מפחדת, אני לא יודעת, עכשיו המש... השלטון... מה, עכשיו גם בזה? אני יודעת. אני אגיד לכאורה, אם אני אגיד לכאורה עשיתי, זה, זה עוזר למשהו? בוא נגיד לכאורה על כל הפרק הזה. לכאורה... הכל פה זה שקרים, אה? הכל פה זה שום דבר לא... אני אה, התנסיתי באמדי פעמיים. די! שבן אדם מאוד מאוד פחדה. אני לא מאמינה! לא חבל שלא היית לידי. זה היה מטורף, היה כל כך כיף, עשיתי את זה בסילבסטר פעם אחת. הכיתי בפח, כן. בסוף אה, הערב. זה הסילבוס של ה-MD. נהניתי מהכה בסוף מהקעה הערב הכית? כן, אבל לא הכה רעה. הכה שאתה אומר, יאללה, הכל טוב, מה עושים עכשיו? שזה יפה. יפה. אה, והעניין זה הוא... זה נפתח לך עוד אחרי הכה? כי בדרך כלל הקאה פותחת את זה. אני לא זוכר איך הגעתי הביתה, אבל מה שמוזר לי זה שזה עדיין ממשיך לרדוף אותי אותו ערב. זאת אומרת, אני מבחינתי עשיתי את זה, היה לי כיף, המשכתי. אני לא מפסיק לקבל גלים, עכשיו אנחנו בפברואר, בסוף פברואר. לפני כמה ימים עמדתי בתור לשירותים באוגנדה, מישהי מתחילה לדבר איתי אומרת לי, אתה מוכר לי, מאיפה, איפה נפגשנו, דיברנו איפשהו, אמרתי לה, לא יודע, היית פעם בתיאטרון יפו, היא שאלה אותי? אמרתי לה, לא, אולי בסילבסטר הייתי שם לאיזה רגע, ואז היא כזה, אה, וואלה, לא, לא זוכרת אותך. אמרתי לה, כן, סורי, אני לא ממש זוכר, אני פשוט, האמת, אני הייתי הלמדי באותה ערב ערב. אה, אתה הוא שלא הפסיק לדבר על זה שהוא הלמדי. פאקינג פברואר. אני לא מבין מי הייתי, פשוט הולך לכולם, ומספר להם את זה. איזה חמוד. איזה ביזיון, כאילו, קצת קלאס בשביל ה... תוך כדי שאתה הלמדי? כן. אה, אוקיי. לא, בדיעבץ. באותו ערב הולך ומספר כן. לכולם, תלוי אי מה קורה. בשבילך זה היה אה, לחצות אה, כל גבול, לפרוץ גבולות, אה, כל מיני דברים שקואוצ'רים אומרים. נכון. בשבילך זה היה חתכת ציון דרך. כן, כן, אני... אירוע זה, גדילה. אני... אני יודע שאת לא נגד העולם הזה, אז... אה, לא, אני מאוד אומר... בעד, כן. אני חושבת שזה... אני לא יודע, חצת אותי עם הלכאורה, אז אני כאילו, את לא נגד. אה. לא, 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 בסדר, עשינו מה שצריך, מבחינה משפטית אנחנו מכוסים נראה לי. מבינה במשפט? לא, גם זה בולשיט, אבל לא משנה. קיצור, אני שמחה, אמרתי לך שיהיה לך כיף, נכון? כן, ממש ממש נהניתי וקורים דברים. תראי, אנחנו, מחייכת. כן, מבסוט היה לך רצח. כן, על הסיפור הזה? אני נורא אוהבת, כן. האמת שתשמעי, את יודעת, כשישבנו פה וזה, היינו באווירה נורא, כאילו נורא מבולבלת קצת. כאילו גם, אני חושב שנגיד ההתחלה של הפודקאסט שלי והשיחות הראשונות, הם כן. היו כזה מאוד, ב, קודם כל אנחנו עדיין קצת בסגרים של קורונה. קורונה, אנחנו שנינו היינו כזה, מה עושים, לאן לוקחים דברים, וכאילו, את נשמע שכאילו, את, את הולכת להביא כאילו, חיים לעולם, זה טוב, גם, גם אצלי הרבה יותר טוב, כאילו המקום הזה של, שכזה, מה יהיה, וזה הוא טיפה עבר, אני חושב, מהבחינה האישית אמנם, אבל, את לא מבינה מה קרה לי, אני פתאום נהייתי טיפה פוליטי. די! כן. יואו! וברמה שאני חושב שזה לא הגיוני לא לדבר היום על הרפורמה המשפטית. וואו, דור, אני עמומה, נשבעת לך, עבר לך בראש. ואנחנו דיברנו על זה לא מזמן גם, מה עבר לך בראש? דור לא פוליטי, בדרך כלל פה אמרתי, אה, זה אנחנו לא נדבר כי דור לא פוליטי. את היית. כמה פוליטית את היית לפני שנכנס אני... לך אדם, אה, אוד, אה, אודי הוא פוליטי. כן, אודי הוא מאוד מאוד פוליטי, כן. הוא עוסק בזה. אני, תשמע, אני הייתי פוליטית, אה, לא, לא במובן של לראות חדשות ולדעת מי שרה זיבי. אני הייתי פוליטית ברמה של היה לי אג'נדות, היה לי דברים שהיו חשובים לי, וזה הפריע לי, כאילו, וזה הציק לי. כאילו, אתה אומר, אתה יודע, הכל פוליטי, היום. שזה משפט מאוד מצחיק, אבל כאילו, אתה יודע. כן. אתה, לא יודעת, נשים, גברים, מזרחים, אשכנזים, הרומאים, <אח> איומים, <אח> כן. הכל פוליטי. כן. אז זה, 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 זה תמיד משהו הפריע לי ועצבן אותי ורציתי כאילו זה, אבל היום יש לי הרבה יותר uh, מילים, <laughs> יש לי כלים, יש לי ידע כאילו, אני יודעת לנסח ולהבין, אני מבינה מה קורה ומה עושים לי מעל הראש וזה. כן, אבל יש משהו פשוט ממכר ב, בלהגיד, כאילו, אני מרגיש שאני מצ... לא יודע, אני מנסה להבין למה אני לא הייתי בזה, נגיד. אם מצאתי לעצמי תרוצים כדי אה, אה, לא... אה, אה, אולי להישאר ילד ולא להתבגר? אולי להגיד, אם כבר דיברנו על מה שהיה מקודם, ואולי כאילו, אם אני, אני, אני ממשיך לשחק בדברים, אני פה, אני מקליט זה, אני ככה, אני לא באמת מתעסק בדברים האלה, ויותר נוח, זה יותר נעים. אה, ואני אגיד לך שמרגע שהתחלתי, אני כל הזמן בטוויטר יותר מדי. אני, זה פשוט מבהיל, אני גם טועה כמה אני צריך לקרוא. כן. יש דברים כאילו שאני לא מבין, נגיד יאיר לפיד כותב דברים, הנה, ארטקור, אוקיי? יאיר לפיד, אתמול ראיתי, כותב, אה, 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 שלשם זה היה, אה, סמוטריץ' לא הסכים להיכנס לישיבה עם הרמטכ"ל, לאן הגענו? ואז זהו, משאיר אותי עם זה. מה אני אמור מה לעשות? נכון, נכון. אין לי מה לעשות לגבי זה. זה מדאיג אותי גם, יאיר לפיד, אני מודאג כבר עוד לפני הציוץ הזה. כן. ואז כל מה שאתה קורא כל היום זה דברים מדאיגים. נכון. ואז כאילו, אז מה אני אמור לעשות? זה מכניס המון חרדה. אין פה, אני לא אשקר לך, ילד. סתם, אני לא אשקר לך. אתה לראות חדשות, זה עדיף לא לדעת, זה המון חרדה. המון. אני נהייתי, אני בכיתי בגלל מה שקורה במדינה. אמנם אני בחודש מיני ואני בוכה, באמת, אני בוכה מכל חרא, אתה לא מאמין מאיזה דברים אני בוכה. אבל... ממה בכית שהוא היית מגדירה אותו כחרא? ישבנו, אני ובן זוגי, ראינו משחקי השף, והיה רגע הדחה. ובדיוק כשמירי בועדנה אומרת מי מודח, אודי, בן זוגי, הפיל את השלט. ולא הצלחנו לחזור לסינק, כי לא ראינו את זה בלייב. כן. והתחלתי לבכות. זה קשה. וכעסתי, ואמרתי לו, אתה לא אחראי עם השלט. ידעתי שאתה לא תהיה עם אחראי עם השלט ושהוא לא צריך להיות לידך. ידעתי ו... שלא תהיה אחראי עם השלט. ידעתי. הייתה אותי... לי תחושה מהתחלה. היה לי מחשבה, חשבתי, השלט, הוא לא יהיה אחראי איתו. והלכתי למיטה, נכנסתי לזה, ועשרים דקות, רתחתי מעצבים ובכי. וואו. כן. זה אינסיין לחלוטין. זה משוגע לחלוטין. כן. עכשיו, אני יודעת שזה משוגע, אני שומעת עצמי בוכה ואומרת לו, אתה לא אחראי עם השאלה הדברים. כן. את, עצמי, את לא... זה, עצמי, זה משפט, זה כן. זה לא שם. יכול להיות שזה קורה עכשיו הדבר, כן. זה ריב. אבל אתה לא יכול לעשות עם זה כלום. עכשיו, זה עובר? זה גל כזה שפתאום נרגע? פתאום את כאילו חוזרת לעצמך? זה גל מאוד ארוך, כי זה 20 דקות. של עצבים שאתה לא, את, אני אומרת לך, אתה לא מרגיש את הקצוות האלה. זה, אני מרגישה כאילו, במובן מסוים, הכי חיה, כי הקצוות הם הכעס, העצב, התסכול, וגם תוך כדי זה נקרעת מצחוק, כי הוא נקרע מצחוק. הוא כאילו בא לנחם אותי ואמר לי, סליחה, את צודקת, אני לא אחראי ממשלה, את צודקת. זה היה מגניב. ברור, נו, זה בן זוג, זה... הוא החיים שלי, האיש הזה, הוא מותק, אבל הוא כאילו... הייתי אותו בחדר כושר. אה, נכון, הוא סיפר לי, הפעם אחת היחידה שלך. לא ראיתי אותו מאז שוב. כן, לא. זה רק אני... בדיוק. ראיתי לו פעם אחת, יאללה, אוקיי, אוקיי, ו... כן, הוא היה לו פעם אחת, ואז זה... היה לו גם את המבט הירוק הזה, של... מה קורה פה? של מישהו עם אופטימיות בעיניים, של להיות בחדר כושר. כן. אני חושב שאפילו דיברנו על ספורט, זה חשוב, משהו כזה, ו... ספורט זה חשוב. לא תאונות דרכים זה רע, ספורט זה חשוב. אלה המסרים שלנו. כן. בקיצור, תוך כדי זה אני צוחקת, זה טירוף. כן. אוקיי, זה קורה לי הרבה, אבל ישבתי אתמול במכבי, הייתי צריכה איזו בדיקה, פשוט התחלתי לבכות. מהמצב. התחלתי לבכות מהמצב. הייתה לידי איזו זקנה שגם דיברה פוליטיקה, עשתה לי טריגר. זה, כן. זה באמת כאילו, זה באמת כל כך מדאיג, שאני לא יודע מה לעשות, את יודעת, וגם כל כך הרבה מסרים, היא קוראת, אנשים אומרים לי, תעביר, תאמיר הכול לדולרים. אני מרגיש במאפיה, כאילו, מה זה, גם מה זה, אמרו לי, תקנה דולרים היום. מה זה אומר שאני צריך לקנות? אני לא מבין מה זה אומר שאני צריך לקנות דולרים. כי השקל הולך צולל. אני יודע. הוא ימשיך ללכת ויצלול והוא יאבד מערכו, וזה הזמן שיהיה לך דולר ביד ולא שקל. כן, לא, את זה אני מבין, אבל אתה יודע, המונח לך תקנה דולרים זה נשמע כמו משהו... באמת או? אתה לא משקיע, אתה לא מושקע? אני, הכל בסדר. אבל זה נשמע כאילו אני הרבה יותר. כן. כן, הכל בסדר. לא, מושקע, לא יודע מה זה אומר פיזית לקנות דולרים. אבל בסדר, אני אבין את זה, לא, זה לא, לא, לא... כן, אני יכולה לשלוח לך לינק, יש לי. או, oh, אני יוצא את ה... כבר דבר ראשון, דולרים, <laughs> אה? <laughs> אה? כן, לא, אז, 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 מאוד מוזר. גם פנו אליי אנשים, שזה מוזר, אני לא חושב שיש לי מספיק עוקבים בשביל זה. כבר התחלתי עם הפניות הקטנות של אה, למה אתה לא משמיע את קולך. אותם, אני בסדר, מבין אותם, מה? אני מבין אותם, אבל האם אה, זו הדרך? כאילו, אי אפשר לשכנע אנשים בכוח, נראה לי. לא, גם מה זה אני מבין אותם? כנראה שיש לך סיבות, אוקיי? כנראה שיש לך מה להפסיד. כנראה שלהם, אין, בעולמם אין, אין להם מה להפסיד, אז מה הבעיה שהם זה? ואולי זה מפחיד אותך בשלב הזה, אולי יש מחיר כאילו... זה... לא, זה לא מפחיד אותי מבחינת המחיר בכלל. זה, זה. פשוט ברגע שאני אפתח את זה... זה כאילו אתה לא רוצה, אתה לא רוצה לדעת מה, מה, מה קורה ברגע שאתה נכנס לזה. זה כאילו, לא יודע, ככה אני, ככה אני מרגיש. אני, מה שמפחיד אותי בזה, זה ש... 아... בסוף כאילו אני רוצה להגיד דברים, אני רוצה להגיד אותם בצורה לא ישירה. אני רוצה להגיד אותם דרך אומנות. זה הרבה יותר חשוב לי, כאילו, מאשר לבוא וזה. כן. אני חושב ש... זה, זה קצת... שזה כך... ההפך מפודקאסט, אגב. בדיוק. כן. בגלל זה אני לא נוטה לעשות את זה הרבה. נכון, רק שאני מבקש. נכון. אבל כן, אם אתה בסוף... זה כמו אלה ששחקנים, שהם נמצאים בכל היום, מדברים בכל מקום, ואז פתאום היא משחקת זבנית. את לא זבנית. כן. כן. את פרזנטורית של נעליים. מה? זבן זה מוכר בחנות, נכון? לקח לי איזה רגע. כן. כן. אז כן. אחרון, את פרזנטורית של... של בנק. נכון, נכון. את לא יכולה להיות גם... לא, יש משהו ב... גם ראיתי כמה סרטונים של שחקנים שמאשרים את המבט למצלמה ומסבירים לנו והכל, שזה טוב ויפה, אבל... מה זאת אומרת מסבירים? יש כאן מלא סרטוני הסברה כאלה של המצב. ואני, אני כל כך מטומטם שאני עסוק גם בלכעוס על למה האנשים שעוזרים הם גם לא בסדר. כאילו, מכירה את זה שאתה מחפש גם בטובים, מה הבעיה? זה, זה תכלס כמו שפונים, אומרים למה אתה, לא, למה אתה לא פרסמת, זה מין כזה, יכולים אצלנו לעשות יותר. כאילו, במקום לכעוס על הצד ה... לא הבנתי, תחבירית, מה אתה... לא, שכאילו, אם אני רואה סרטונים שאנשים עושים כזה נגד הרפורמה, ואני לא אוהב את הסרטון כי הוא בעיניי קרינג'י, כן. אז אני מתעסק בזה, במקום זה שזה חשוב מה שהם עושים. זה כי אתה בן אדם קטן. כן. סתם, סתם. זה ידוע, אבל אני בן אדם מאוד מאוד קטן. לא, זה כי אתה... זה העבודה שלך, אז אתה מתייחס לזה בצורה מקצועית. כן. את העלית משהו? איזה משהו? על העניינים האלה. אני בעד שילכו להפגנה, מה? לא הלכתי עדיין. אני לא, לא, לא יכולה ללכת, קשה לי, ראית, עליתי פה במדרגות, כמעט. כן. לי... אני לא אעמוד בזה. <laughs> <laughs> לא, לא, אני, <laughs> אני ממש מבין אותך. <laughs> תלך <laughs> כאילו... להפגנה, דור, זה חשוב. <laughs> אני אלך, אני ספציפית בשבת לא יכול, אבל החלטתי שמאז אני הולך. <laughs> <laughs> זה חשוב. כי זה פשוט, אני אגיד לך מה הכי מחרפן אותי, כאילו, ב, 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 בדבר הזה. העניין הזה שכאילו, אני מרגיש שפעם, כאילו, מרגיש שהשקרים כבר כל כך שקופים. כאילו, נגיד שהיה עכשיו השבוע, כל כך הרבה דברים, נגיד שכל פעם שהיה את האיש שאמרה לביבי בושה או משהו okay. כזה, ואז כאילו כולם התעדו זה תקפו את ראש הממשלה, או שנגיד שהיה עם תת לי גוטליב שכאילו חסמו לה את הדלת ו ואמרו, מנעו מהילדה האוטיסטי שלה וזה, ואז יצא סרטון כזה של זה, אז כאילו... וזה, שאני אגב, מרגיש... זה לא משנה, הסרטון, כי כבר זה נאמר וזה הדעה, ומתייחסים ל, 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 לזה. כן, זה או, זה או שמישהו זה... אומר משהו על... מישהו אומר איזה משהו שמזכיר את גרמניה הנאצית, או משהו כזה, ואז ישר, זה פשוט, זה מחרפן, כי זה כל כך שקוף. זאת אומרת, לא יכול להיות. לא יכול להיות, ש, ש, לא יכול להיות שלא רואים את זה. לא יכול להיות שכל, שכל כך הרבה אנשים לא רואים את זה. או שרואים את ביבי, בבירור אם הוא היה בסרט הדמות של הרע, היית אומר, אה, ah, זה, זה הרע. כאילו, זה אומר, אה, זה ככה מתנהג האיש הרע, שאנחנו לא בעדו. כאילו, וזה כל כך שקוף, אני אומר, מה? אבל דור, זה שקוף לך, כי כל אחד רואה... אתה מאוד אינטליגנט. לא, קודם כל, ברור שאתה מאוד אינטליגנט, סתם, סתם. כמה רמות מעל כולם. אבל זה פשוט, כל אחד רואה את מה שהוא רוצה לראות, אז אה, הנה, זה כמו בחיים, כאילו. מה זאת אומרת? אה, לא, אמרתי כמה זמן נקראת שאני אגיד את המילה טיפול, ואנחנו נמצא את זה כבר. כן, בסדר גמור. אה, זה כמו שאם יש לך סיפור שאתה מסתובב איתו, כמו אני קורבן, כן. עושים לי דברים רעים, אתה כל הזמן תמצא הוכחות לדבר הזה. נכון. אז אנשים שחושבים שביבי הוא משיח העם היהודי והוא צודק, ימצאו הוכחות לדבר הזה, ומי שחושב שהוא חלאה, ימצא הוכחות לדבר הזה, ואנחנו פשוט, אין כבר באמת דיון, אין תקשורת. זה הכל כאילו, פשוט כל אחד אוגר מידע, כדי לצבור נשק ותחמושת, כדי לתת בראש לצד השני ולהגיד לו, זה נורא מה שקורה. כן, כן, אני ממש מסכים איתך בקטע הזה. אגב, טיפול, היא העלית את זה, שמתי לב השבוע. שהפסיכולוג שה... שלי, ממש כמה דלתות לידו, יש קואוצ'ר אינסטגרם. לא. כן. כזה שיש לו כזה קליניקה כזה וכל מיני זה. אתה מזהה אותו מהאינסטגרם? כן, אני מזהה אותו, כי הוא אחד המוכרים. לא. כן. אני מכירה אותו? אני ראיתי אותו? לא חושבת שאת מכירה אותו. הוא, כזה... מוכר, הוא מוכר למי, ש... <laughs> למי שבתחום. הבנתי. למי ש... ש... אני, את יודעת, אני עם הרבה קואוצ'רים, אמני פיתוי, אני מאוד מאוד חזק ב... יש לו כזה זוותונים ב... ב... שחור לבן אולי? לא, לא, לא. שהוא לא. אומר, טראומה זה כמו זה, ואז מקווצץ שנייה וקולע על הסג? זה נשמע משהו שאת לא אוהבת. טראומה, הוא מקומצץ נייר וקולע לסל. כן, טראומה זה כמו נייר של קפצ'צ'ים וזורקים לסל. את, יש לך בטן מלאה, בטן הריונית, על אנשים שמחלקים טיפים בחינם, לא? אני בגלל זה פחדתי לבוא לפה. למה? כי מאז שהקלטנו, לפני שנתיים נגיד, אני נהייתי בן אדם מאוד כועס. אפרופו, תודה, פוליטי. זיהייתי קצת כעס, את ו... יודעת? אני נהייתי כועסת, זה כמובן גם קשור בטיפול, אבל נהייתי ממש עצבנית וכועסת, ואני נהייתי כועסת, ואני נהייתי עושה <המשל> ככה, אני יודעת איך ככה, <עוד> כל היום מסתובבת וזה, ואמרתי, זה לא בריא למאזינים ולי ולך שאני אדבר, כאילו. זה לא, עדיף שאני לא אדבר. אבל הגעתי למצב שאני כבר תולשת שערות, אמרתי, אני אבוא פעם אחת, אני אדבר, ואז אני לא אדבר עוד פעם. כאילו, <עוד> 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 מי יודע מתי תהיה הפעם הבאה שאני זה. אני משתגעת ממה שאתה מתאר. יש מגמה מאוד סוחפת, פופולרית, של אנשים שמתיימרים להיות מומחים בתחומים שהם אינם מומחים בהם. הבן זוג שלי קורא לזה מוטה מומחה, שאנחנו חיים בעידן שאין כבר מומחים. עכשיו, דורין אטיאס אז אמרה על מומחה, בטיק טק צעקות. אני מאשים. נאום האינפלואין. כן, כן. Uh, היא נגעה בזה, פשוט לדעתי אחר כך היא עשתה גם מין כזה, זה לא תפס את הכיוון שרציתי. אני uh, לא הבנתי את, ה, את, ה, את ההתלהבות המטורפת מאז, נראה לי סתם אנשים. אני פשוט, היא, היא פשוט אמרה, uh, למכור לנו כל כך הרבה חרא זה מגעיל. בסוף זה ה... אם אני מרדדת למה זה, שורה תחתונה, והיא צודקת, אבל מי, מה את רוצה עכשיו? כאילו קפיטליזם? זה מגעיל? צרכנות יתר זה מגעיל? נכון, זה מגעיל. כן, וגם... Uh, <laughs> לא יודע, זה לא, זה לא שהיא מגיעה, היא הייתה בגלל פינס, כאילו, זה כן. עולמות מאוד דומים מבחינת, כאילו, את יודעת. כן, בסוף. מבחינת ה... לא בסוף יודע. בסוף זה לא... זה לא... היא התעצבנה שאין שם עומק, ו, וזה שזה מאוד... רק הדבר הזה נהיה. אבל בסדר, אני יכולה להבין את זה. אני יכולה להבין גם למה, לא יודעת, יש עוד לא דברים מגעילים בחברה. באינטרנט, זה לא, זה ממש... כן, זה אני מניח, אבל כדי. אני מניח שזה קלאסי, הדבר הזה שכאילו מעצבנים אותנו תמיד דברים שקשורים טיפה, טיפה... טיפה אלינו. טיפה אלינו, ש... אז אני מניח שהיא כל... רואה בזה את כל מיני דברים שקשורים למקום כן. שלה וכאלה, כמו שאני, שאני כועס ספציפית על דברים שאני מרגיש שמאיימים עליי. זה כאילו... שמאיימים, או שאתה נגיד נורא... עוסק בהם ביום יום. הנה, הסיבה שאת שונאת את הדברים האלה, זה את לא יכולה, נראה לי מחרפן אותך, שנותנים טיפים על נושאים שאת אוהבת, כמו טיפול וכולי, ופשוט כאילו עושים את זה בצורה עקומה. כן, זה נראה לך הדבר הזה. זה לא רק, זה ככה. זה לא כן, אה, סליחה. בואו. לא, זה מה שחשבתי. לא, לא, זה בעיקר בנושא... אה, אוקיי. במקומות, אם יש מישהי שילדה, ועכשיו היא נותנת טיפים, ומוכרת חזיות הנקה, ומתיימרת להיות uh, מומחית בתחום חזיות הנקה, אז אני אגיד, בסדר, את, את אינך מומחית, אבל לא, לא קורה פה נזק עצום, נכון? אבל אם מישהי uh, מתיימרת uh, להבין בטיפול, היא יכולה לעשות נזק, זה ממש הרסני. ואני, זה ספציפית, הרבה יותר מדאיג אותי מקוד קופון ל... לא יודעת מה, מכשיר שעושה פירה. אתה מבין? כשאני רואה אנשים, יש מלא עמודי, עמודים באינסטגרם לעזרה עצמית פתאום, שאני רואה בטיק טוק גם פודקאסטים, פודקאסטים, סיוט. על תארת ה... עכשיו, <laughs> הם לא קוראים לזה פודקאסט בנושא טיפול, הם קוראים לזה, מדברים על רגשות, אבל שם הם מנתחים רגשות, משתמשים לפעמים במילים שנשמעות כמו משהו מקצועי, אבל הם אינם, לא מסייגות או מסייגים אף רגע ואומרים, אני אינני מומחה, אני הבאתי פה מומחה, בוא נשמע, לא. נותנים טיפים, הם קוראים לזה, עכשיו אני נחשפתי למילה הכוונה. עזרה, זה מילים שאומרים, מי שרוצה, אני נותנת הכוונה בנושא, עזרה בנושא. כאילו, זה הכל מכבסת מילים להגיד, אני מייעצת. כן. כאילו, ייעוץ, מי שרוצה ייעוץ, אנחנו פסע מלהגיד ייעוץ, ושתי פסיעות מלהגיד, טיפול, אני אטפל בכם. עכשיו, יש גם אנשים שלקחו את זה לשם. זאת אומרת, זה קיים כבר, אנשים שבהכשרה שלהם הם סופרים, והם מטפלים, והם עושים הרצאות בנושא. ומדברים כאילו הם, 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 הם למדו כמו פסיכולוג קליני, או כמו, לא יודעת, מי, ש, מי שלמד את התחום לעומקו, כמו שצריך, וחקר, ויש לו ידע, והוא מחזיק בידע הזה, ועכשיו הוא... זה פשוט, אני משתגעת. מעניין אם זה... והנושאים שעוסקים בהם, גם הנושאים, זה מטריף אותי, בלי אחריות, הפרעות אכילה, אלימות מינית, אני כאילו, מאיפה היומרה? להבין. וכאילו, את יכולה, אתה יכול, את יכולה לדבר מהניסיון שלך ולהגיד, היי, היום אנחנו... אבל עכשיו לדבר על זה ולתת איזה אג'נדה ולתת כלים ולתת ניתוח פסיכולוגי, מי את? כשזה המהות של העמוד. אינסטגרם, או כשזה המהות של הפודקאסט, זאת אומרת, זה לא תגיד שזה יוצא, אין מה לעשות, רגשות זה החומר שממנו חיים, אנחנו תמיד ניגע בזה, גם פה, בפודקאסט שלך אתה נוגע, כאילו, אין מה לעשות, זה, אבל כשזה על טהרת ה... אנחנו פה מדברים על רגשות, מנתחים אותם, עושים, וזה הדבר הישיר, אין אפילו, זה לא קורה דרך איזשהו פילטר של דרך הפינג פונג, נדבר על... מי שאוהב פינג פונג, נדבר על הרגשות שלנו באמצעות הפינג פונג. כן, לא, כן, זה כן. ממש... זה ישיר לחלוטין, וזה מסוכן רצח. זהו, בא� אם באמת את חושבת, כאילו, אני מבין, גם אני לא אוהב את זה, אבל כאילו, אני כזה תמיד אומר, טוב, אולי זה סתם אני לא אוהב את זה, וזה לא... אתה רוצה לא שאני אספר לך למה אני כל כך אה, חושבת שזה מסוכן? לא, האמת שזה שאמרת עכשיו הפרעות החילה נגיד, אני לא הכרתי ש, שגם נגיד מתעסקים בכאלה. ואומרים דברים לא נכונים אז, גם, דור, כאילו, אני רואה דברים לא שהם צור. לא נכונים. אני אומרת, זה לא נכון. ראיתי איזה מישהו אחד שהוא ביג בעולם, בעולם בתחום הזה של ש... ה... ש... אני אקרא לזה שרלטנות, כי זה מה שזה. הוא ממש גדול, והוא מדבר עם מיקרופון מדונה בהרצאה ומסביר על תהליכים שהם לא נכונים. הוא אומר, אין דבר כזה לטפל בפצע. אפשר רק שמישהו יחיה עם הפצע, למצוא מישהו ש... למשל, אם אני, יש לי איזה פצע מתחייה, אז אפשר למצוא רק מישהו שיחיה ליד, יסכים לחיות ליד, הפ... ואני כזה, זה לא נכון. אפשר לטפל בפצעים. אני לא אומרת 100%, אבל אפשר לטפל בפצעים. אתה רוצה להגיד שאתה יודע יותר טוב מפרויד, שהקדיש את חייו? ולמדת את הדבר, אתה, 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 אתה שאתה סופר. גם כל מיני מכבסות מילים של, אני רואה כאילו, אוקיי, בוא נראה מה ההכשרה של הבן אדם, בוא ניכנס לעמוד אינסטגרם שלו, נראה מה קורה שם. אני נכנסת, אני רואה, מנגישה תהליכים, מנגישה ידע, מלווה... מלווה תהליכים. כאילו הם ציורים מקצועות כאלה, שאני לא מכיר, כותרות. אם, בדיוק, עכשיו, אם, אין, אם אין, אין טייטל של שם, אפילו קואוצ'רים קיבלו, קואוצ'ינג, קואוצ'ינג, כן. כאילו, זה קיבל שם. כן. אם אין שם, אם את צריכה עכשיו לחבר מילים כדי כן. להמציא, כנראה שזה לא באמת מקצוע. כן, מעלת אה, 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 מפתחת תודעה או משהו כזה. מה זה מפתחת תודעה? מה זה אומר? כן, במס... מה זה מפתחת? מה זה תודעה? המילים איבדו משמעות, זה מוציא אותי מדעתי. אתה יודע, הכי מטריף אותי זה המילה תוכן. באופן אירוני. טוב, ברור, כן כן. המילה תוכן פשוט איבדה משמעות. פעם היית אומר, אני תוכן, אני, אני מכניסה תוכן למשהו, זו הייתה מילה מועדפת למשמעות. תוכן, משמעות. מה זה יוצרת תוכן? אני יכולה להעלות את עצמי, עושה גרפסים בתיק, כאילו, מנגן את התקווה בגרפסים. הנה תוכן, זה קיבל את הלייקים? זה קיבל. וזה כאילו הפרמטר היחיד שמעניין היום. זה כאילו, למה מוטה מומחה, למה האנשים שלמדו לא רלוונטיים יותר? כי המטבע שאנחנו סוחרים בו זה מטבע אז מי שיש לו לייקים ושרים ועוקבים, אותו אנחנו נשמע, בוא נשמע את דעתה של האישה שלא למדה כלום, כלום על טיפול בחיים, כן, על אסטרולוגיה. כן, על... יורם יובל לא מעלה טיקטוקים. ברור שאנשים שבאמת, זה ברור שאנשים שבאמת באמת מתמחים בזה ועוסקים בזה, הם פחות יהיו במקומות האלה, כי יש איזושהי משמעות, כי זה לא הלייך. זה לא אמור להיות עלייך. הפרצוף שלך לא צריך להיות שם, הקול שלך לא צריך, זה לא, כשאתה מעניק טיפול למישהו, אתה זז הצידה. זה בדיוק הבעיה בסרט של ג'ון ההיל, אם ראית אותו. ראית אותו? ראיתי אותו, ואני חושבת שזה בעייתי מאוד. כן, שזה כאילו לקחת את הבחור הזה וכאילו להגיד, הוא הגורו, הוא הגאון, הוא ה... כן, ואתה רואה גם שהוא עובר שם איזשהו משבר. אבל זה יפה ממש מה שאמרת שזה לא עליך, כאילו, זה בדיוק... לא חשבתי על זה ככה. זה, זה כמו ילור. הורים וילדים, הטיפול בסוף בא לשחזר איזושהי חוויה ראשונית של זה. זה לא עליך, אתה צריך לזוז, אתה כלי, אתה משהו שעוטף את הבן אדם, זה לא... אם, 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 אם אתה בפרונט, אם הקול שלך נשמע, והפרצוף שלך מרוח בטיק טוק, ובסוף יש גם uh, קוד קופון קטן, שקשור, תקנו את המוצרים שלי. אגב, גם בפרק הזה יש קוד קופון באמצע. Uh, בסדר, הפרק הזה לא מתיימר... לא. הוא לא מתיימר uh, לתת דבר. טיפול. לא. אז, אז אין בעיה, בגלל זה יש, אין, לי, יש לי, אין, אין לי אלף בעיה עם דניאל עמית, אלף פעמים שתמכור פירה, <laughs> או מה זה, זה, חמודה גם, בחורה מקסימה, אני מאוד מחבבת, מאשר האנשים האלה שכביכול, אתה יודע, כאילו, כן. על, לא עליהם דיברה דורין אטיאס, כי הם כביכול מייצרים איזשהו תוכן שיש לו ערך וכל מיני מילים שכבר איבדו משמעות. אבל מה שעצוב זה שבאמת למומחים האמיתיים הם, הם, הם אין לזה שום משמעות היום. ואתה רואה את זה אחר כך, אפרופו פוליטיקה, אתה רואה את זה גם למעלה. כאילו, זה אותו דבר. למה מנדלבליט, מנדלבליט? מנדלבליט לדעתי. זה עם צרה? יש שם צרה. בקיצור, מנדוש, למה מנד... הוא, שהוא באמת המומחה, למ... אתה יודע, מומחה למשפט בארץ, ומומחה גם למשפחת נתניהו, היה מאוד קרוב, היה מקורב, למה אף אחד לא דיבר כאילו על ה... על מה? הוא עשה ראיון מטורף אצל לימון נכון, דיין. נכון, נכון. ואף אחד לא, כאילו, זה עבר, לא יודעת, האינטרנט פשוט לא... דיברו לת... על זה הרבה. כן, איפה? בטוויטר אולי. בטוויטר וגם היה איזה קטע שכאילו לא היה בשידור, ודלה, אני לא יודע איך הוא הגיע לטוויטר. ינון מגלי, אני לא יודע אם זה היה כאילו... אני לא יודע איך זה הגיע קטע שהוא אומר שבחקירה של דרעי היה דברים כאילו לא סבבה. ואז כאילו חגגו על זה. זה היה קטע בעייתי מאוד. אבל ראיתי את כל הפרק. ישבתי בשישי בערב. בבית, וראיתי את מנדלבליט. ברור, ברור, כמעט, מה נראה? מה נראה? פרנדס. סתם, אני לא אוהב זה היה לשם... אה. לשם ה... זה, אבל, כן, סתם לא תפסתי את עצמי כבן אדם שיושב בבית ורואה מנדלבליט משישי בערב. הבנתי. אבל, את יודעת, אני חושב שזה באמת, כאילו, זה באמת מבלבל, כי באמת מתאהבים בדמות ולא בשיטה. את יודעת, נגיד, את יודעת כמה פעמים אנשים ביקשו ממני את הטלפון של הפסיכולוגית שלך? את יודעת איזה מוזר זה בשבילי? באמת, כמה וכמה פעמים. כי אנשים מורים, ובטח גם ממך. אני רואה שאת בהלם. לא, זה שהם הגיעו אליך כדי שאתה תברך איזה מצחיק. כן, אבל זה דברים שעושים. די, אני נו כן, נו מה. כי אנשים חושבים שאם הם ילכו לפסיכולוגית שלך, אז הם יהיו את. תראה, קודם כל, אני חייבת להגיד, הפסיכולוגית שלי היא נדירה, אני... כל פעם שיש איזה שיחות חברים שמשווים טיפולים, אנחנו כולנו מבינים שהפסיכולוגית שלי היא מהממת. סבבה. זה משהו זה. אבל אי אפשר, אבל בדיוק בגלל שהיא פסיכולוגית אה, כמו שצריך, היא לא יכולה להרשות ששום דבר שמגיע בגללי יתקרב. היא שומרת עליי. ברור. בגלל זה לא חולקים לא פסיכולוגית, הרבה אנשים לא יודעים את זה, גם ממני מבקשים, כאילו. אז זה לא, גם חברות, מכרות, קולגות ביקשו, ונעלבו כשאמרתי להם, אני לא יכולה. אין, ברגע שאת, זה, זה צריך להיות סטרילי, זה צריך להיות המקום שבו אני במרכז, כן. וזהו, ואין נגיעות, ואין דשים מהעולם החיצוני. כי ברגע שמכניסים איזה דש כזה קטן, זה מאוד, זה יכול להקריס את זה. זה, זה כמו ש, סליחה על ההשוואה שוב, אבל כן, זה כמו שלהורה יש את הילד שלו, ולכולם ברור שהילד שלו הוא מספר אחת. עכשיו, אם אתה מכניס עוד מישהו, אז עכשיו גם הוא מספר אחת, זה מבלבל, אתה מבין? זה פוגע כן. במשהו שם. וזה, אבל אני שמחה שאנשים רוצים ללכת טיפול, מה אני אגיד לך? אז, אז זהו, זה, כאילו אני מרגיש שכאילו אם יש משהו חיובי בכל התופעה הזאת לומר, לא וכן יש משהו חיובי, זה שכזה אנשים מדברים על זה שהם סובלים ושהם, את יודעת. אני, אני לא מאוד הכרתי את זה פעם, את תשיבי, כאילו... העניין את הזה בוי. של הסובלים גם, יש לי אור. לא, לא, גם זה, אני מכיר גם את הנרמול, שמנרמלים דברים. די, המילה נרמול נהייה, אני רוצה להגיד המילה כבר נורמלי. אבל בסדר, אבל כאילו... אני מנרמלת נכון, הנקה. נרמול זה את מנרמלת הנקה כל חמש שעות, שעות את צריכה לעלות לתינוק יונק? כל חמש שעות <laughs> את צריכה... בואי, את רוצה לעלות את עצמך מניקה, זה עלייך. את לא מנרמלת הנקה, את לא עושה את זה בשביל ההנקה או בשביל התינוק, את עושה את זה כי את רוצה שיראו אותך כמו שיראו אותך במגדל אייפל כשאת טסה לפריז, רואים אותך עכשיו עם תינוק, אביזר תינוק, מכסה בובה את הפיצמה, אינסטגרם מאשר, כל המאשרים, תמונה לגיטימית, ביי. אה, נכון, זה בעצם כמו לשים כוכב על פטמה בעצם. כמו אוטיאנה ג'קסון ב... רק עם תינוק, זאת, זה משרת את אותה מטרה. אני מרגישה שיש הרבה נשים שעושות את זה, כי הן רוצות... להראות את הציצים? לא להראות את הציצים, הן רוצות להראות את עצמם. עכשיו, אני מבינה את זה, זה צורך אנושי שלנו, הן רוצות להראות את עצמם, יש להן משהו חדש שקורה, הוא מרגש אותן, והן רוצות לשים את זה כמו שהן רוצות לשים תמונה שלהן מחול, או תמונה יפה שלהן, אני לא יודעת איפה. הן רוצות שתראה אותן ברגע הזה, ואני ו שהתינוק הוא, אתה היית רוצה שתמונה שלך יונק, מהציצים של אימא שלך, של אמא שלך, הציצים, אתה היית רוצה שזה יסתובב באינטרנט לנצח? זה לא טוב לי, לא, לא. ברור שלא. וזה תינוק, הוא לא יכול להגיד. הוא לא זה, הוא חסר עונים, את מעלה אותו. עכשיו, בסדר, אני בעד לנרמל הנקה, אני ראיתי תמונות מאוד יפות של נרמל הנקה שלא רואים כלום. יש איזה מישהי שאני עוקבת אחר, לא משנה, באמת. כמה מניקות את עוקבת? זה מה שאני עושה, אני לא יודעת כלום. תפחיד מניקות על זה. אני לא יודעת כלום. מה יש לראות? זה לא רק מניקות, זה כל מיני... זה מפחיד? מפחיד אותך להעניק? לא, מה פתאום. מפחיד אותך שזה יכאב? לא, אנחנו נסדר... אני הייתי מפחד שזה יכאב. חרדה חדשה, תחשבי על זה. אנחנו נסדר את זה, זה לא יהיה זה. אם זה יכאב אז זה לא יהיה, כן, אבל... זה לא יקרה. לא, מה, אני שווה, אי, איי, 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 איי. אי, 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 כל יום, 500 פעם ביום. עוברים לפורמולה. חוויית הדור כאן גם בחסות מזרני פנדה, המזרנים של פנדה, מזרנים כל כך טובים, כל כך נעימים, וגם המצעים של פנדה, המגבות של פנדה. הכריות של פנדה, הטופר של פנדה, כל כך הרבה מוצרים, כל כך הרבה כיף, כל כך הרבה לקוחות מרוצים שכותבים לי באינסטגרם כמה שאוהבים את פנדה. למה שלא תהיו גם אתם? פנדה היא חברת האונליין הגדולה בישראל למוצרי שנה, אם אתם לא מכירים, חוץ ממזרנים מייצרים גם שמיכות כריות, מצעים, אגבות ועוד. גולת הכותרת שלהם מעבר למוצרים מעולים, זה מחירים נמוכים, כי לפנדה אין חנות פיזית אלא חנות אינטרנטית. זה חוסך לכם בעלויות ומביא עד עליכם מוצרים מעולים, אגב מוצרים מעולים ועד אליכם, אתם מקבלים 100 לילות ניסיון על המזרנים והמיטות, בלי אותיות קטנות, אם לא אהבתם, פנטה מגיעים, עד אליכם, אוספים את המוצר ומחזירים לכם את הכסף. עכשיו, תגידו לי שיש עסקה יותר טובה, אין דבר כזה. אין כן? בכל העולם, אתם גם מקבלים קופון מיוחד למאזיני הפודקאסט, וזה מה שאתם אוהבים, קופונים, שימו לב מה הקוד עכשיו. חודש פברואר, 15 אחוזי הנחה על כל האתר. מרגיש אינפלואנסרית לרגע, קוד הקופון הוא דור 15, DOR 15, 15 אחוזי הנחה על כל האתר, רק למאזיני הפודקאסט באנגלית, תכתבו את זה, פשוט תיכנסו לאתר שלהם, pandazzz.co.il, יקלידו את כל קופון דור 15, וזהו, זה כל מה שאתם צריכים לדעת, וזהו, ועכשיו. בחזרה לפודקאסט. לא משנה, בקיצור, אני בעד הנקה, אני מתכננת, ונראה מה יקרה. אני מנרמל לא. הנקה, היי. בכל מקרה, אני עכשיו, בסדר, אני לא רוצה לגמרי לבטל את הנשים הנ, שרוצות לנרמל הנקה, כי יש משמעות גם לנרמל הנקה, כן, אבל כן. אני מרגישה שהמילים, כמו ש, מה שקורה היום בעידן שלנו, הן נשחקות. נרמול נהיה המילה של נרמול בכי. כבר לא צריך, אנחנו כולנו הבנו את זה, עברנו את הפייז שהיינו כזה נורא, כולנו מאה אחוז, או-הו-הו, זה הדור של ההורים שלנו, שנירות-נירות, ואז כזה בא מישהו ואמר, בכה באיזה תוכנית ריאליטי, ואז כזה קרה, אה, מותר לנו לבכות, ואז זה נהיה כבר משהו שהוא נועד אה, לפמפם את עצמך. ואנשים מעלים את עצמם בוכים בלי סוף. כן. זה כבר לא נרמול של חרדה, זה כבר לא נרמול של עצב. האמת שאני נתקל בזה המון, במה? באנשים בוכים באינסטגרם. יותר אנשים, מה זה יותר? רק נשים, <laughs> אבל בסדר. בהרבה בכי באינסטגרם. אני לא מבין באיזה שלב שאתה בוכה ואתה עובר עם עצמך משהו. אתה מדליק מצלמה. אתה, בוא שנייה נבדוק איך הזום פה. ו... אבל דור, מחבור. זה בדיוק מה שמטריף אותי. אחד הדברים שזה, שזה כבר כאילו, אין משמעות לחוויה האנושית וזהו. זה צריך להיות, לעבור דרך, אני חייבת להעלות את זה לאינסטגרם, אני חייבת לקבל פידבק. זה כמו אם הייתי בחו"ל ולא העליתי תמונה, אם הייתי בחו"ל, אם, אם בכיתי לי, ולא הייתי מונע מהבכי, האם בכיתי? אנשים כבר לא מצליחים, זה לא מספיק יותר להרגיש את הרגשות ולאבד את זה עם חברה. זה נורא מבלבל. אני מבין, אני מבין. אני אומר, זה פשוט יותר גדול אפילו ממה שאנחנו מדברים עליו. את יודעת? זה מהפכה, זה מטורף. זה כאילו ממש, את יודעת שאני שאני נגיד חזרתי מאיתנו ואני טסה אווייטנאם תכף. לבד. עשית חיקוי של לא. נשמע קצת. אז אווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו אני צריך עכשיו לספר לכולם? כאילו <laughs> <laughs> פתאום היה לי כזה משבר, כי התרחקתי לרגע מה... מה... זה, מה... תראי, למה אני צריך, כאילו, גם לא בתוך, כמו שאמרנו, אומנות, נגיד, okay. לא בתוך, כאילו, כתבתי עכשיו תסריט על זה. סתם לספר. מצד שני, אני כן אוהב שאנשים עושים דברים כאלה. אני שומע פודקאסטים כאלה, אנשים מספרים על דברים שהיו להם. אם זה משעשע, אם זה נחמד, אם זה זה, אם אתה יכול לזהות את עצמך בכל מיני דברים שאנשים אמרו. יש בזה משהו. אני לא אומרת שאין בזה, אני לא אומרת שאין זה גבולי, זה. כאילו. אני לא אומרת שאין בזה. השאלה, מה המטרה? בסוף, אם אתה שואל את עצמך, רגע, המטרה שלי זה לקבל לייקים, כי גם הרבה מהאנשים האלה, או הנשים שאמרת שמעלות מעלות עצמן בוכות, אומרות שהן אחר כך מסתכלות בתגובות כדי לקבל חיזוק וכותבים להם, יואו, איזה אמיצה. מה אמיצה? העלית את עצמך בעידן שבו כולם מעלים את עצמם, בוכה, קיבלת לייקים. יאיר שרקי, זה אמיץ. למה? כי הוא שילם מחיר מאוד כבד, כן. על הדבר הזה. מה המחיר שאת משלמת? איפה פה האומץ? אנחנו כבר יודעים שכולם בוכים לפעמים, ושקשה להם וזה. אני חושבת שזה נהיה ממש, זה נהיה טירוף שנרקסיסטי לגמרי. זה כבר נהיה כאילו... כאילו <אנ> אנשים מחפשים את <אנ> החולשות שלהם כדי להראות שיש להם אותם. אנשים ירתמו כל דבר שהם יכולים לקרוא לו תוכן, המילה הדוחה הזאת שהפכה להיות מגעילה, כל דבר שהם יכולים לרתום לטובת הדבר הזה כדי לקבל את המבט שלך לשם. זה יכול להיות תמונה חושפנית, זה יכול להיות הנה אני בוכה, זה יכול להיות משהו, להגיד איזה משהו, לא יודעת, לשחוט איזה פרה קדושה, כאילו... וזה... תשמע, <אנ> אין ספק שכל עידן הרשתות החברתיות, אלא יש לנו יצר נרקסיסטי, הוא אמור להיות בריא וזה, ואז הוא מתחיל לגלוש טיפה. אם הוא עולה, אז אתה תגיד, אוי, הבן אדם הזה נרקסיסט. אוקיי? Okay, זה מתחיל זה. ואנחנו כולנו, אני, אני מרגישה, כולנו, בלי יוצא מן הכלל, כל מי שיש לו אינסטגרם, זה נורא מפתה להגדיל את זה עוד, ועוד, ועוד. וכולם נהיים כאילו רודפים אחרי הדבר הזה, ומתעסקים כל היום בחור תחת של עצמם. כן. ואני פשוט לא יכולה לראות את זה. ואת לא חושבת שלפעמים יוצא לך גם ל... ברור שיוצא לי, ברור שיוצא לי. בסוף אני גם אומנית, לא יודעת, כאילו, בסוף אני מתעסקת ב... אני עולה לבמה כסנדאפיסט ואומרת להם, עכשיו תסתכלו שעה וחצי אליי, ורק אני מדברת. תראו איזה מצחיקה אני. תראו, כן, תראו, תראו. זה לא, אני מרגישה שזה לא תראו איזה מצחיקה אני, אלא אני רוצה לגעת באנשים, כי אני רוצה לגרום להם להרגיש משהו. אז זה כאילו, אבל, אבל בסוף אני עושה את זה, ברור שזה, אבל אני חושבת שזה בגבולות הנרקסיזם הטוב, אם אתה, ברור שאתה צריך להיות עסוק בעצמך באיזשהו אופן וזה, אבל יש אנשים שאתה רואה עליהם שזה יוצא משליטה, וזה אנשים אינטליגנטים, מבוגרים, בוגרים. והם סוחבים אחריהם אנשים אינטליגנטים ובוגרים, ואני כזה אומרת, מה קורה פה? אלוהים, מה קורה פה? מה נהיה? ועוד לאן זה ילך, אלוהים? זה באמת, זה באמת יש בזה משהו מפחיד. אני, אני לגמרי מרגיש לפעמים את ה... שאני יכול, יכול ליפול לדברים האלה. לא, לא לרמת השרלטנות וכולי, אבל לרמת ה... תראי, כשאתה כל היום עובד בעצמך, זה, מב... זה פאקינג מבלבל לפעמים. אתה כל היום עובד, גם בגלל, את יודעת, אנחנו כאילו, אין לנו מקום עבודה ואין לנו זה. אתה יכול לשבת, ולחשוב, טוב, איך אני מקדם את עצמי היום? איך אני עושה שיראו אותי יותר? איך אני עושה זה? זה, זה יכול לדפוק את המוח. אתה דמר. מרגיש שזה מה שאתה עושה, שאתה שואל איך יראו אותי יותר? יש פה מצלמות עכשיו. כן, אבל השאלה אם זה, אם זה המניע. לזה שיש מצלמות? לגמרי. זה לא... לגמרי. שיראו אותך יותר. אני רואה שיש מלא פודקאסטים מצולמים, שלי לא מצולם, נראה לי שכאילו יגיעו יותר אנשים, אם יהיו מצלמות, אני רוצה שזה יגיע לעוד אנשים. אבל זה לא, אבל זה איך מה שאני אומר, מהדהד יותר רחוק. זה לא איך אני עושה שיראו אותי יותר. מה ההבדל? כשאני חושבת, כשלי יש תיאבון ליצור עוד דברים, אוקיי? Okay? אני עובדת על כמה פרויקטים עכשיו במקביל, וכל הזמן יש לי, אוי, יש לי עוד רעיון לסדרה. אוי, שזה, המטרה היא לא שיראו אותי יותר. המטרה היא, יש לי משהו להגיד. אני רוצה להגיד, הוא חשוב לי, להגיד אותו, אני חושבת שיש לו ערך, אני רוצה לגרום לאנשים להרגיש משהו, זה מה שמכוון אותי. בכנות הלוואי והייתי שם. אני לא מרגיש מספיק שם. אני לא מרגיש, אני כל הזמן מחפש, מה, מה, את יודעת, מה, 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 מה יש לי להגיד? מה יש לי להגיד? לא יודע. אולי בהתחלה היה לי משהו להגיד, מה יש לי עכשיו להגיד? נפגשנו בלי לדעת מה יש לנו להגיד. לא? אני ידעתי מה יש לי להגיד, בגלל זה באתי. אה, את יודעת מה יש לך להגיד, אוקיי. לא, לא, לא תכננת. לא, אני אחרת לא הייתי... לא, לא תכננתי את זה, אבל כאילו, את יודעת. יש דברים שפשוט, לא יודע. יש דרכו להיות רדיו לאנשים, כאילו, אנשים עושים הרבה דברים. אני חושבת שיש לך, אני גם אם אצלך ספציפית, כאילו, מה שאני מכירה אותך, וזה, גם אם אתה לא קורא לזה, חשוב לי להגיד משהו, אני מרגישה שחשוב לך, אתה בן אדם דעתן, אנחנו צוחקים על הרבה תופעות אנושיות, אני ואתה. כאילו... זה נראה לי הדברים האהובים עליי בתכלס, תופעות חברתיות כאלה ואחרות. כן, ואתה גם תמיד, אני מרגישה שאצלך יש איזה מין חקר כזה, או לפחות ככה הפודקאסט התחיל, שרצית כאילו, ראית תופעות, ורצית למקם את עצמך בהשוואה לתופעות, ולהגיד, רגע, וזה היה מקסים, כאילו, כי זה באמת היה... אתה חוקר כזה. כן, זה מאוד התאים ל... על ההתחלה כזה. כן, אז זה נגיד, אתה מבין, זה מה שאתה רוצה להגיד, אני לא יודע ואני רוצה לדעת. זה משהו, זה בסוף מתעסק במהות של הדבר ולא בעצמך ספציפית. מעניין. למרות ש... כן, אני לגמרי כן... אני כן עופל בזה, כאילו, מה לעשות, אני בן אדם בסך הכול. אה, בסדר. אבל כאילו, כן, זה... זה... זה באמת דבר נורא מבלבל. לא יודע, זה באמת כאילו... זה באמת ממש, אני לא יודע איך לסכם את זה, חוץ מלהגיד שזה נורא מבלבל. ואני נגיד, אם דיברנו על כזה, אמרתי מקודם שאני מרגיש הרבה פעמים אנשים רוצים להראות את החולשות שלהם. היה עכשיו פרק של סאוטפארק ממש מצחיק, את לא רואה סאוטפארק, נכון? לא. איפה רואים את זה, מה? אין לי ערוץ ילדים. נו באמת. ביפ. זה מדהים, סאוטפארק זה מדהים, למה? כי הם מציירים אותם. אני אגיד לך את האמת, זה היה לי כל כך גרוטסקי. כשהייתה. ושלי... קשה לי שזה כל כך גרוטסקי, הם מחרבנים מהפה, מה? בסדר, קודם כל, זה מצחיק. קודם כל, זה פרק מדהים. אני גם מאוד אוהבת חרבונים מהפה, כן? זה פרק מדהים, הם אוכלים מהתחת ומחרבנים מהפה. משהו בשילוב של לראות את זה פיזית, כי הם מציירים את זה, וכל הפרק הזה, חרא מהפה, וכאילו... אני חושב שאת מאוד עני עשו עכשיו פרק, בעונה חדשה, פרק 2, שכאילו, יש כזה חברה שעובדת על הברנד שלך, ואתה בא כאילו כבן אדם, והם מפזרים לך לעבוד על הברנד אז כותבים have a sense of humor, uh, effortless, ועל הכל היה כתוב עזוב ויקטם. כאילו לא משנה מי אתה, אז, אז, אז אתה ויקטם, כאילו. Mm -hmm. ואני מרגיש שאני, נגיד, הרבה פעמים יצא לי לחפש בכוח במה אני ויקטם. כי אז זה מצדיק לך גם את התחושה שכאילו אתה מרגיש לך רע. ו... ונגיד בסטנדאפ, אני הרבה פעמים, זה נגיד משהו שאני, שאני מאוד מקנא בך, אתה יודע, את הסיפורים והדברים, כאילו על הקשיים וזה. נורא קשה לי לה, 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 להגיע לשם. ו... ואכלתי את עצמי הרבה על למה. האמת שהסוג שלי הגעתי למסקנה שדווקא בסדר לי שאני עם הדברים שהם שהם כיפים לי אבל אני עדיין מנסה כל הזמן לעבוד על זה. אבל אשכרה עשיתי לי רשימה של כאילו כל הדברים הרעים בחיים שלי ואני עובר על זה מדי פעם ואני בודק אם יש לי <laughs> תובנות חדשות ואיך אני יכול להצחיק אותם. <laughs> באמת גם פה אני כאילו מנסה לשחרר את כל החרא. כאילו למה בהכרח. זה גם סוג של כאילו. מה שקורה עכשיו כזה, של כאילו להגיד... למה בהכרח לשחרר את החרא? זה, זה לא, שוב... לא, אני... אבל זה... כי זה גם, זה, זה גם סוג של טיקט כזה, זה גם כן, כאילו... כן, אבל זה, זה שוב רגינה? השימוש של מה שאתה עושה בזה. המטרה שלי, למשל בסטנדאפ, אני מעבררת הרבה פצעים שלי, היא לא כדי לעברר את החרא. היא כי אני... הייתי כל כך מוצפת עם החרא שעברתי, ואמרתי, אני חייבת לספר את הסיפור. אני חייבת שכאילו, כי, כי יש א', עוד אנשים שאוכלים חרא, בטוח, ויש אנשים שאוכלים חרא שהוא בן דוד של החרא שאני אכלתי, אז אולי זה זה. בן דוד של החרא. ובסוף, אם אתה מצליח להפוך את זה לסיפור מצחיק, אז אתה סיפור הצלחה. אתה סיפור הצלחה של הסיפור הספציפי של החרא הזה, הוא יש לו סוף טוב. וזה משהו שאני רוצה לשתף. כן. אתה מבין? כן. זה לא שאני רוצה, אוי, תראו איזה מסכנה הייתי פה, ואיך... זה, זה, המוטיבציה היא אחרת. כן. זה כמו שדיברת עם הפסיכולוג, עמוס? עמוס, כן. כמובן שאהבתי מאוד את הפרק, ראיתי. בסוף, בסוף, מוא, כן, בסוף מאוד התעצבנתי, <laughs> למה הוא ירה בתוך הטנק, אבל לא משנה. <laughs> ומה שהטריף אותי זה ששאלת אותו, אם אנליזה זה לא מעודד נרקסיזם. כן. וחשבתי לעצמי, ש... כל דבר, כאילו, זה כמו לשאול אם פעילות ספורטיבית להתחיל אימונים יכול לגרום להפרעות אכילה. עכשיו, אם יש לך... יש אנשים שמשתמשים באימונים, כשיש להם הפרעת אכילה, הם משתמשים באימונים בשביל, להפ... הם מזינים את ההפרעת אכילה, זאת אומרת, הם אובססיביים לאימונים. האימונים לפעמים פעמיים ביום, אסור לפספס. פעמיים ביום? כן, יש אנשים... על זה לא שמעתי. יש uh, בנות שיודעות שאם הם אכלו עכשיו תפוח עם הפרעות אכילה, הן צריכות עכשיו שעתיים וחצי לתת על המכונה של הסקי. אז זה שימוש לא, כאילו, זה שימוש לא בריא. כן. בכושר. אבל אני אומרת, כאילו, אם יש למישהו נטייה להפרעת אכילה, הוא ימצא איך ליישם את זה על כל דבר, על מפגש בין חברים, הוא... היא תהיה נוכחת בכל מקום. זה לא אומר שספורט מעודד הפרעות אכילה. כשם שטיפול, אנליזה, אם אתה הולך כמה פעמים בשבוע, לא מעודד נרקסיזם, אלא אם כן יש לך את הנטייה הזאת מלכתחילה. להפך, זה כאילו... אם אני נכנסת למקום מסוים, לקליניקה, ומדברת שם במשך 50 דקות, שלוש פעמים בשבוע, ארבע פעמים בשבוע, על הבעיות שלי ועל הרגשות שלי, אני לא צריכה לעשות את זה איתך אחר כך, כשאני פוגשת אותך בקפה. אני פחות, הופכת, פחות נרקסיסטית, כי אני לא מפילה את זה על, על מי שמסביבי, יש לזה מקום יהודי, ששם זה כאילו הכי טוב שזה יצא שם, וזה מקבל מענה, הצורך הזה להבין את הרגשות ולהתעסק בעצמי. אבל מי שנרקסיסט, והטיפול לא עובד לו, והוא יכול להשתמש לא נכון בטיפול, זה כאילו לא... כן. למה אמרתי את זה עכשיו? דיברת כי דיברנו על הפרק שהיה עם הפסיכולוג. כן, אבל לפני זה? לפני זה אלוהים יודע. לא, אבל זה באמת נכון, אני... זה באמת לא משהו שאת עושה. אני חושב שגם אני פחות עושה את זה. אני זוכר אפילו פעם אמרו לי איזה פסיכולוג, אפילו לא הפסיכולוג הנוכחי, אפילו שניים אחורה, שאמר לי, אתה מתייעץ יותר מדי עם אנשים על דברים. וואו. תפסיק. וואלה. Wow. די הפסקתי, אני מתייעץ רק באולי דברים טכניים כאלה, אבל גם, אני מרגיש שהרבה פעמים אנשים לא בהכרח, כאילו, לא בהכרח מתמודדים עם הדבר הממש ספציפי שאני כרגע צריך עזרה בו. כאילו, מבינה? מה אני אומר? כן, גם, דור, כל כך הרבה אנשים אומרים שהם יודעים והם לא יודעים. אני גיליתי כמה אנשים שהייתי שואת, מבקשת את, בדרך כלל התייעצות מקצוע, מקצועית, והם שומעים לי, ככה זה חד משמעית. אה, וואו. ואז לגלל. הייתי כאילו אומרת, רגע, אני לא... כן? ואז אחרי כאילו, הוכח את, את הדבר ההפוך, אמרתי, אנשים פשוט, הם, הם אומרים בלי להתבלבל, אני יודע! ככה זה צריך להיות. לא, גם יש דברים שנכונים להם ולא נכונים לך, ואתה לומד את זה בדיעבד. ויש <כיר> גם דברים שהם לא בדקו, והם אומרים... עיין ערך החבר'ה ב... החבר'ה השרלטנים כאילו. כן, כן. לא קל. לא. אבל אנחנו עדיין מחייכים. אני לא יודע למה סיכמתי את זה ככה. עשיתי לעדכן אותך על כל מיני דברים, בלי קשר, אמרתי לך שאני לא רוצה לדבר בהתחלה, אז... את יודעת, אחד הנושאים שקרובים לליבנו, אני מרגיש, זה אימהות, אימהות בן אמאות, חברים, אימהות וכולי. יש תופעה חדשה שמטריפה את אימא שלי וחברות שלה. כן. את רוצה לנחש מה זה? זה לא הבית קפה תלת מימד, אה, חד מימד. לא, זה הבית קפה ציור בחיפה, <אז> זה קודם, כל, אבל זה לא רחוק מזה. שמעת על משהו, משהו שקורה אולי בעולם, ה... בעולם הבנות 60, ככה אני סתם מנסה לבדוק? פורום. מה זה פורום? לא משנה, עזוב. עזוב, אתה לא רוצה לדעת. מאיזה מחלקה? מחלקת התזוזה, מחלקת ה... מחלקת הקפה. מחלקת הקפה. האם זה רינג אני בארץ? לא נראה לי שהם הגיעו למאצ'ה. עגלות קפה, את יודעת מה זה? אה, עגלת קפה. את יודעת מה זה? אני בטח שאני יודעת, יש את זה בכל מיני חורים כזה. זה טירוף שאין פשוט בטירוף. אין פשוט מאבדות את זה. כאילו, לפי מה שהבנתי... הנה, הנה, כל עכשיו האסימונים... לי, יש עגלת קפה בים. הנה, בדיוק, בדיוק. חרמניות על העגלה. חרמניות על העגלה. תביא לי את הקפה על גלגלים! אני ניסיתי להבין מה מלהיב בזה. בגדול מדובר בבית קפה על גלגלים שמגיע לאנשהו, המקום לרוב פסטורלי. כן. אז זה כאילו העניין, אתה יכול לשבת בחורשת זין שלי ולשתות מקריאתו. זה מה שרצה, לשבת בחורשת זין שלי. זה כל כך יפה, ולשתות את הקטן. וזה ממש כאילו... הן כאילו עושות, כמו שעושים בר-הופינג, כן? אז כאילו עם עגלות. כאילו, אה, הייתי שם, שמעתי פתחו עגלת קפה בגבעת ברנר. אה, הייתי עכשיו ב בחגור, יש להם עגלת... <laughs> תקשיבי, זה, <laughs> זה, זה, זה מפגר. יו. זה כאילו אנשים בטירוף. יואו. ואני גם מקבל את ההקלטות, כאילו, וזה... וזה את שומעת התלהבות בכל. יואו, זה מערכון נהדר לארץ נהדרת, בואו תציע לה. נכון, זה כזה שהם אוהבים את הטרנד החדש. שהיא כזה, משתגעת? זה. מה מטריף אותם? מה מטריף אותה? כן, מה שאתה אומר, שזה כאילו בחור תחת, באמצע יער בן שמן. ופתאום, כל מה שהיא ראתה, כאילו, היא תמיד כזה, אם רק היה לי עכשיו קפה, ופתאום יש קפה ויש קריחון. הקריחונים? זה גם... תשמע, אתמול למדתי, הזמנתי קפה באיזשהו מקום בתל אביב, ואז הסתכלתי בויטרינה על הקריחים. והסתכלתי על הגודל של הקריחים, ואמרתי, אני לא יכול לדמיין איזושהי ארוחה שהגודל של הקריח יתאים. אני כנראה בחיים לא אקנה את הקריח. באמת, מה, קריחון? בין קריחון לכריך, יש מין גודל כזה, קודם כל קריחון גם. איזה קרצייה, נו מה. לא, את לא יודעת על מה אני מדבר? אני יודעת. יש לך שלושת רבעי כריך, איפה, מתי אני אוכל את זה? מתי אוכל את זה? כשאתה רוצה כזה, אוקיי, בבוקר. אתה לא רוצה עכשיו לאכול לרדת על ג'בטה, נכון? זה too much. אתה רוצה משהו קטן, לרפא את הקיבה, לצאת ליום, לדרך שלך. עם הקפה, אני כל כך אוהבת, כריך וקפה, אני כבר אוהבת את זה. כן. אני אוהבת שני ביסים. שני ביסים מהכריך, שלוק מהקפה. <laughs> שלושה ביסים מהכריך, קפה. אני צריכה גם לדעת לתזמן את הקפה שהוא יישאר לי עד סוף הכריך, אתה מבין? אה, וואו, אני מרגיש שהתפרצתי לדלת פתוחה. כן, ואני חותמת את אכילת הכריך עם שלוק של קפה. וואו. כן. לא, לא, לא הכרתי את הצד הזה שלך. של ה... זה. היינו אוכלים הרבה בקורונה, היינו עושים הרבה טייק אוויים. נכון. לא יודע אם את זוכרת. כן, בטח. שזה היה מאוד כיף. <laughs> <גרף>. איכלנו <laughs> הרבה פתאי. ממש הרבה המזרח הרחוק. הלך שם, שזה היה כיף. כן. כן, דרדרתי לג'וינטים אז. אה, אתה לא עושה את זה? לא, כאילו, מדי פעם מציעים לי, אבל אני כבר לא ב... זה פשוט לקח אותי עמוק, הטייק אווי והג'וינטים של הקורונה, זה היה חתיכה דבר. זה היה איזה כיף זה לאכול ככה. כן. תגידי, איך היה? עשית חצי חצי עם גורי לא מזמן כזה. רופאה משותפת. נכון. איך היה? ראיתי תמונות ואמרתי לעצמי, וואי, חבל שאני לא שם. יואו, אני האמת נראית כמו הגננת שלו. מאיזה בחינה? מבחינ אני... אני לא רואה שומן של הרעיון. לא, דור. יש שומן של הרעיון, מה, אתה רציני? לא שומן? שומן! יש איזושהי... אני הכי כאילו זה, כן? זה מה שקורה עכשיו, מגדלים פה בן אדם. זה דורש שומן, אבל יש... מה, הוא אוכל את השומן כאילו? למה הוא צריך את זה? לא, את אוכלת את השומן. הוא לא צריך את זה בכלל. את פשוט מסתובבת וחייבת זיתים. את הזיתים. קודם כל, יש הרבה בחילות וזה, זה עוזר. כאילו, פשוט לאכול זה עוזר. אה, זה עוזר. פתרון להמון דברים, לאכול, כן. Mm. ויש כאלה שגם יש להם קרייבינג נורא חזק לדברים. ו... ואת כן. לא מרגישה את זה. אני פחות, אני כן מתעוררת, אתמול התעוררתי בשלוש בלילה, כי אתה גם לא ישן טוב, mm. בגלל הזה, הבטן. התעוררתי ואמרתי, נקניקייה, נקניקייה, וואו, עם חרדל ש... וכרוב. נשמע סיוט, לגור איתך. זה סיוט באמת כל הכפרס ישראל לבן זוגי באמת. וואו איזה חמודי. כן חמודי חמודי. הכרת אותו לא מעט זמן אחרי שהקלטנו את הפודקאסט נכון? לא הכרתי אותו כשהקלטנו את הפודקאסט היינו בפרידה. את והוא? כן אני הכרתי אותו. אפילו לא זכרתי את זה. אתה לא זוכר שישבתי פה גמורה ואמרתי לך... זוכר שישבת פה גמורה, אפילו... איפה ח... אני אמצא, כל ברור. הבנים. ברור. כל הבנים, כל גם הגברים. גם השתכרנו פה, ואפילו ואפ... השתכר, חתכנו, חתכנו קטעים מהפודקאסט. שעשור היה, הגזמנו. כן, אבל... <laughs> לא <laughs> דוד אבל... דוד. אז, אז נפרדתם וחזרתם? כן, היה נורא. באמת נורא, נורא, הייתי, הייתי שלולית, אני לא זוכר. אמרתי, איפה כל הגברים חרא? איפה אני אמצא עכשיו? שיתחו ביניכם, נכון? לא. לא? אז אני לא צריך להכיר אותו בכלל. הכרתי אותו במסיבה, באירוע של השגרירות הבריטית. אה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. כן. זה המקומות שאני מסתובבת בהם. מה כזה עם כוס מרטיני ביד וכזה, מה אתה עושה פה? מי שלח אותך? אתה עובד בשביל השגריר? כן, רק שעניתי על האוכל כמובן, היה לי איזה מעמול ביד ואמרתי לו, אהה. אני לא חושב שהגישו מעמולים בשגרירות הבריטית. יכול להיות שבקטע, יכול להיות שעשו לו, זה היה מסיבה שעשו לחברות רוד סטיוארט. אה, אוקיי, עכשיו כל... אתה לא היית בזה? כי לא הייתי בזה, בזה. אבל ש... שם... כל הגאנג הייתה בזה. נראה לך שהזמינו אותי לדבר כזה. מה, אני הייתי שם עם מלא קומיקאים. זה לא הזמין אותי. נהלי תגר? עזוב, לא משנה. נלי תגר ואני? זה לא... את יודעת. בסדר. עמית הרשקוביץ. בסדר, לא הגעתי. <laughs> <laughs> לא הזמינו אותי, אז הכרתם שם במסיבה, כאילו. לא. הכרנו אה, במסיבה, לא קרה כלום אז, היינו כל אחד מאויש עם... אה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. אה, ואז אחרי... איזה ש... שנה וחצי, שנתיים, אני כזה פתאום, את הבחור הגבוה הזה. הגובה שלו זה אחד הדברים באמת המרשימים ביותר. כן, זה באמת מרשים. כן. מאוד מאוד גבוה, מתרגלים לזה, אבל אני כבר לא זוכרת בכלל שהוא גבוה. טוב, גם את גבוהה. כן, לא צריך... אני גבוהה, אבל הוא... לא, אצלו זה באמת, כאילו, זה, אבל אנשים גבוהים בסך הכל. כן, אנחנו אנשים גבוהים, וגם העובר גבוה כנראה. כן? כן, הוא יהיה גבוה? רופאים... אה, רופא אומר, בואנה, הוא גבוה? הוא אומר, הוא ארוך, ארוך, מאוד. ילד ארוך. ילד ארוך. עוד אין גבוה כי הוא מקווץ. את יודעת שאח שלי גבוה. באמת? כן. איזה אח? אח, עידן. הוא גבוה? כן, זה מה שמראה שכשמוצאים את אימא שלי מהמשוואה, כאילו לאיזה גבהים אפשר כאילו אה, איזה יופי, כמה גבוה. לא יודע להגיד, אבל כאילו, פשוט דברים כאלה שאומר לעצמי, הגנים שלי יכלו להיות כל כך יותר... וואו, זה עוד מציק לך? לא, לא באמת. אבל הייתי שמח לעוד... לעוד זה. כן? כן. בסדר, לא, מה, לפעמים אתה רוצה להיות יותר גבוה, לא? כן, בסדר. אני הייתי שמחה להיות הרבה דברים, אבל יש כאילו, אני מרגישה שיש איזה שלב שאתה כזה, אין לי כוח לרצות את זה אפילו. אין לי כוח כאילו להעדיף את זה, אין לי כוח. מה שיש, אני מרוצה, יאללה, נגמר הסיפור. טוב, נכון, זה באמת גם, זה, זה, זה גיל 30 קלאסי כזה. אתה כבר בסדר עם כל מיני דברים שבכלל. נראה לי אפילו קיפה לא? יותר. טיפה יותר. טיפה יותר? כן. אז אולי אני... אני חושבת שגיל 35, אתה, יש לך 35? לא. דור, גיל 35? בונבון. כן. כן. אני אגיע לשם, אני חושב. אלא אם כן אני אדרס, אבל... אתה מאמין שתגיע? אני גם מאמינה בך שתגיע לשם. אני אגיע. אני טועה כמה שנים אני אשאר באותו מצב, אבל... מה זה באותו מצב? מעניין אותי מה הגיל שבו אני אצטרך קודם כל להחליף את איך שאני מתלבש. אתה לא, אתה לא תצטרך. יש איזה גיל שאתה לא יכול יותר, כאילו, לדעתי. יש לי נגיד איזה, איזה ג'קט של נייקי, mm -hmm. די צבעוני, שמאחורה יש את הסמל של נייקי בגדול. נראה לי שיש גיל שזה לא מתאים. נראה לי שכשלא תרצה ללבוש את זה, זה יהיה הגיל שזה לא מתאים. <laughs> אל תדאג. שאלה. כן. <laughs> <אם>, רוצה לשמוע סיפור דייטים? סיפור דייטים? בטח. סתם לא נפגשנו הרבה זמן אז אני רוצה לחלוק איתך משהו שלא של זה זה האמת שזה היה ממש ממש מזמן אבל כאילו <laughs> נזכרתי בזה וישבתי לחלוק איתך כי את יודעת קוראים לכולנו דברים אני משתדל לא לדבר על דברים אבל זה היה מזמן וחוק ההתיישנות <laughs> כאילו בין שני הפרקים שלנו אבל. תגידי לי מה את אומרת על הסיטואציה הבאה, אני חושב שאת תהיה מזה. Okay. אז uh, אלי לפני הרבה זמן דייט, לא, לא היה כאילו מדהים, וזה uh, היה מוזר, היה מורכב, בלה בלה בלה. <laughs> uh, כמו שדייטים זה, יצא שהיא שישנה פה, בבוקר היא הלכה, uh, והייתי כאילו... די מוטרד, כי הערב קצת מוזר, וכזה לא ידעתי על מה אני חושב, על כל מה שקרה וזה. ואז קמתי מהמיטה והלכתי להשתין, ואני בא להשתין, ואני רואה חתיכת חרא קטנה באסלה. לא על הדופן. כן, צפה. צפה, אחד קטן וזריז כזה. של עז כזה. שאיכשהו... התפספס בשאיבה. כן, שהוא איכשהו אה, אה, שם, כן. אה, יושב ומסתכל עליי. אה, ולא האמנתי, לא האמנתי, פשוט לא האמנתי. אמרתי לעצמי, לא יכול להיות. קודם כל, <laughs> קודם כל, אה, מי מחרבן בבית של אדם שרק התחלת לצאת איתו? נכון. אה, מי, ובמידה ואתה בוחר ללכת בכיוון הזה, מי לא בודק? 400 פעם. שזה לא קיים. זה מתחבר לך עם שאר האופי שלה בדייט? תראי, אתה לא בדיוק יודע להגיד מה בתכונות של בן אדם אומר שהוא גם משאיר החרא באסלה, אבל קצת. <laughs> קצת. <laughs> ואז, אז קודם כל, למה, למה הבחירה הזאת? ואל תגידו לי, לא יכלו להתאפק. לא, אפשר להתאפק. אפשר להתאפק. <laughs> תראה. אני הראשונה להגיד שאפשר להתאפק. אבל או שעל הזין שלה, או שאתה ספציפית על הזין שלה. אולי זה... רגע, hey מתי זה היה? אולי זה להשאיר... אה, זה היה זה מזמן. אולי זה להעביר נקודה. והיא ניסתה ליצור קשר למחרת? אה, לא, דיברנו קצת אחרי. זה לא המשיך, כאילו, אבל... אבל אני חושב שאחת הבעיות זה שמה שעשיתי, זה שהייתי לא כל יודע. כך בהלם... לא. מה פתאום? אוקיי. Okay. איזה מין שיחה? <laughs> זו. <laughs> האמת שזה יכל היה להיות, אולי זה היה מה ש... אולי זה הדבר שהיה חסר לכם והייתם מתחברים. אני חושב שהבעיה במה שעשיתי זה שסיפרתי לכמה חברים שזה קרה, כי פשוט לא האמנתי. קודם כל חשבתי גם אולי זה מכוון, אולי זה מסר. אולי זה לא... אולי זה לא אולי זה לא במקרה. אולי היא רצתה שאני אגלה אותו. בטוח. מה? איפה נסעת? אולי יש פה איזושהי אמירה. ובגלל שסיפרתי את זה לכמה חברים, אמרתי לעצמי, טוב, עכשיו אנחנו, מה אנחנו... ואם אנחנו, אנחנו נהיה ביחד, כאילו? זאת אומרת, זה לא הייתי מכל מיני בחינות, אבל נגיד והייתי מחליט שכן. אני, אני די חושב שהרסתי את זה קצת בגלל זה. וואלה. זאת אומרת, ששבתי, כאילו, נ, נגיד והיינו נפגשים עוד כמה פעמים, אז הם ידעו על חרא, והיינו מתאהבים, והיינו זה, ואז יום אחד כל החברים נפגשים. אז, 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 אז כאילו, אז אי אפשר, אז זהו, אז, אז לא, אז, אז, דווקא אני חושבת שבגלל זה אתם מאוד מתאימים. כי אתם... למה? זה משהו שאני עושה? לא, כי אתם נורא, אובייסלי, מהסיפור, אתם נורא הפכים. אוקיי? היא הייתה יכולה לאזן אותך לאחי, ג'ייז וואן, יש לי קקי, עשיתי אותו. תתמודד. ואתה כזה, מה זה אומר? זה הפרשנות, פרק של עובדה בנושא. נשלח את זה, תוקטתי. הייתי רואה את עמריה שנאי מדברת. האמת שגם אני... ברור. הייתי רוצה. בפרשת הקקה, הקקה באסלה. Um, אני חושבת שאתה, מה שנקרא up אני אהמם אותך פה עכשיו. אני, אני מבינה את ההלם, אבל זה קצת, כמו שאמרתי, כמו שדיברנו על גיל 35 של הגיל, שאתה כזה, אין לך כוח כבר. יש כל כך הרבה דברים לחרוד מהם, ולהתעסק בהם, ושכל הדברים שהם בשוליים, הם כבר, הם כזה, יאללה, עשה, יאללה קקה, עשתה קקה, הלכה הביתה. אולי עוד שלוש שנים, אני ארשה שיחרבנו לי, ב... באמת? וישאירו לי, אמרתי גיל 35, 90, אני עדיין לא אבל... שם. אז זהו, אז... אני חוויתי את לך. זה כמתקפה. מה החברים שלך בנים אמרו כשאמרת להם? אמ... <אם>... הם אמרו שכאילו זה לא... מה גיא אדלר אמרנו צעדה? לא, אני לא זוכר מה גיא... זה יותר... הם לא אמרו יותר מדי, זה פשוט כאילו, את יודעת. זה, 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 זה מה שזה. תקשיב... מה אפשר תקשיב... להגיד? זה תגיד... מה שזה, אין שם זום אמירה. על, הוא <laughs> הסתכל <laughs> עליי, <laughs> ואת ו... יודעת, ככה, ככה, ככה אני לא אמור לפתוח בוקר. וואו, דור, אתה... וואו. את לא חושבת. אני חושבת שאתה מגזים. <laughs> אני מבינה את הסנטימנט מאוד. אבל כאילו, וזה בסדר להרגיש אותו, ויחד אני בעצם צריך לבוא קול שאומר, היה לה קקה, יש לה קקה, נגמר הסיפור. שתדאג להעלים אותו. לא כזה, לא, אולי חשבה שהיא העלימה, והיא לא, היא לא רדופה, אז היא לא כזה, רגע, רגע. אני חושב שיש דברים שצריך להיות רדוף לגביהם. <laughs> תקשיב, אתה, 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 קל לזעזע אותך, ואתה יודע את זה על עצמך. תלוי במה. מה תלוי במה? קל לזעזע אותך. מה זאת אומרת? אתה מזדעזע, אתה נחרד ממלא התנהגויות. כמו מה? כמו. אהבתי. אה, היינו בהרצל. אוקיי. עם ששון. אוקיי. ובאו חברים, וכזה, אני לא זוכרת אם אני הייתי חלק מהעניין או לא, אבל היה שם חיבוקים ונשיקות וזה. וכזה, איי, וחיבוקים, ממש כאילו חיבוקים. אה, אני יודע בדיוק על מה את מדברת. לא, יש ווליומים מסוימים שאני פשוט לא מתקשר בהם. ואתה ישבת שם עם אלי, והייתם מזועזעים מרמת הפיזיות של השלומים שהלכו שם. כן, כי יש גבול. כי יש גבול. אבל אתה מבין שהגבול... אני לפעמים רואה מישהי אומרת שלום לחברה שלה, נגיד, מהצד השני שלה, ואני חושב לעצמי, אין סיכוי שזה כזה מרגש. למה? אין סיכוי שזה כזה מרגש. כן, אבל... את... זה אתה משליך, נו, אתה אומר, אותי זה לא מרגש, אז אין סיכוי שאותה זה לא, זה מרגש. אנשים אומרים... הם... אנחנו צריכים להיכנס לפרופורציות, בני אדם. לא, אבל זה לא פרופורציה, זה לא שהם, זה לא שהיא היסטרית, זה שהיא מלאת אהבה לחברה שלה, והיא נורא שמחה לראות אותה, ואין בה שום דבר שאומר לה, לא, תשמרי על פסון, תבדקי שהורדת את המים שלוש פעמים, אין לה את זה, זה לא, זה לא בעולמה, זה לא בשפה שלה, אתה מבין? אז היא נותנת את החיבוק, היא מחרבנת עליך, ליטרלי. <laughs> לא מחרבנים בבתים, <laughs> לא בשלבים <laughs> כאלה. כוח אשכנזי, כוח אשכנזי. חצי כאן שנה כאן של זוגיות. בסדר, אני אשכנזי. תקשיב, אני כמובן, אני גם לא הייתי עושה את זה. בבקשה, הנה. אני לא הייתי עושה את זה, אבל אני מבינה... מאיפה מגיעה? שיש אנשים שזה יותר בעל אהלן שלהם, ואני יכולה... אני לא אתרגש מזה, אתה מבין? אני לא הייתי עושה את זה, אבל אני... בסדר. לא היית בוחרת לעשות את זה. הייתי בוחרת שלא. הייתי ממש לוקחת ספיישל, מונית ספיישל ולא עושה. אני אוהב להסתכל על זה כבחירה. אני אוהב להסתכל על זה, כאילו, היא אמרה, שנייה לפני שאני אלך. אני יודעת מה אני אעשה. יש אנשים גם, אנחנו נורא... תקשיב, כל העניין הזה של עולם הצואה. <laughs> <laughs> תחום הצואה. <laughs> תחום הצואה, מגזין צואה שהייתי מנויה עליו, ושם <laughs> היה כתוב הדבר הבא, יש אנשים שנורא מתעסקים בזה. נכון. ויש אנשים שזה ממש לא מזיז להם. כן, אני מכיר את זה ממש. נכון, יש לי חברה טובה, שהיא כזה, אני עושה בכל מקום, אני לא, לא אכפת לי. כן. אומרת, היא אומרת לי, טוב, שיחה באמת מגעילה הדור. בקיצר, אין היסטריה סביב האירוע הזה. כן, לא, פשוט מעניין אותי האינפוט שלך על הדבר הזה, כי אני עדיין, את יודעת. אני חושבת את ש... את יודעת, אני עדיין, אני, אני נגיד את באמת, מאז שדיברנו קרוב בדברים חיים שלך, אני פחות או יותר באותו מקום, פלוס <laughs> כמה סיפורים. <laughs> <laughs> כאילו, זה ההבדל. אני קודם כל זה סיפורים מתו, אני מתה על זה. נכון, כן. זה כיף. זה אחד <laughs> הדברים שיגרום לי להמשיך עם זה הרבה זמן. אני אוהב את הסיפורים, 아... זה נחמד. זה נחמד, זה כן. לפעמים גם אתה הגיבור של הסיפורים. אתה לא יודע מתי אתה הגיבור של הסיפור הזה השני. תשמע, אתה גם יכול כאילו לתת את הסיפור בלי ההזדעקות, הזעקה. בלי האוי ואבוי, אתה יכול פשוט להגיד, בוא, תקשיב מה... מה המטומטמת הזאת, סתם, סליחה, אני לא מכירה אותה. לא, אבל... אבל תראי מה היא עושה. אני לא מסכים עם הבחירה שלה. וואי, זה קורה שאתה חושב שזה בחירה. אני חושב שאנחנו אנשים גדולים, אנחנו אנשים מבוגרים, ואתה לא אמור לשחרר את ה... קשה להסתכל. זה אומר הכל עליך, זה כאילו המשל. סיפור הצואה הוא משל אליך. אין לי בעיה שאנשים מפעילים עליי ה... את החרא הנפשי שלהם לפעמים, לזה לא, נחמד, זה מקרב. לא, אבל אתה יקרב. בן אדם מאוד מתאפק. נכון. ואתה מאוד מחזיק בפנים. נכון. ויש מקום מבחינתך מאוד מאוד ספציפי לא לעשות את זה, אם בכלל כזה. אתה מבין? זה מאוד משקף את האופי שלך. את יודעת שהפסיכולוג שה... שלי, ואני מדבר הרבה עם הפסיכולוג לאחרונה על זה שאני... כאילו קצת, קצת עזבתי את עניין הדייטים וכאלה ואנשים שהייתי מתעסק בו כל כך הרבה, כי פשוט, לא יודע, הגעתי לזה השלמה. באיזה מובן עזבת? לא, עזבתי במובן של כאילו להתעסק בזה. אה. אתה שאתה עדיין כאילו... יוצא ועושה את הדייטים, פשוט כן, לא פשוט... מדבר על זה, או לא, לא מתעסק אחר כך, וזה, ו... ואוכל כן, סרטים. כן, כן. ו זה okay. קצת נרגע, כאילו. הבנתי, אני יפה. סוג של מבין מה אני ומי אני ואיפה, ואיפה זה עומד, ואני כאילו... נורא מתעסק איתו בזה שהייתי רוצה להיות יותר חופשי מול המשפחה שלי, כאילו. יותר כאילו, יותר אותנטי. כן. זה נורא מעסיק אותי. כי את יודעת, יש לי שני אחים, אחת בלוס אנג'לס, אחת בצבא, יש לי את המשפחה, פתאום זה נהיה לי הרבה יותר חשוב מפעם, גם שזה גם, אני לא יודע אם זה גיל או מה. ו... ואני מרגיש שאני נורא, אני תמיד נורא מאופק, אני נורא רשמי, אני נורא כאילו שגריר כזה. זה מה שעושים בבית שלך. כן, ו... ואיכשהו התחיל לדבר איתי על... על... הוא אמר איזה משהו שהכאילו לעשות סטנדאפ בדברים האלה זה כאילו איזה מקום שלי של כזה שבא לי להפסיק להיות כאילו מאופק. כי לא יודע, כי, כי נראה לי הרבה אנשים שואלים את עצמם למה נגיד הם עושים את זה וזה למה הם מתעסקים בליצור בסטנדאפ וזה וזה, וזה לא רק מי אני, אני מצחיק ואני חייב שכולם ידעו. זה, לא. זה הרבה פעמים משרת איזה, איזה מקום ואני חושב שאצלי זה כזה שנמאס לי נמאס לי <חפוץ> להיות. <חפוץ> נמאס לי להיות מאופק ומוחזק <חפוץ> כאילו כן. אני, אני לא אוהב את זה. כן. כאילו, את לא כזאת, את לא מאופקת ומוחזקת. אני לא, לא, אני לא מאופקת ומוחזקת, אבל אני... הייתי בבית דווקא, היה לי הרבה חלקים מוחזקים, הם לא אותה החזקה שאתה מדבר עליה. אצלכם יש עניין נורא של נימוס. כן. זה החזקה. כן. וזה קיצוני אצלך במשפחה, זה אני מכירה, אני יודעת להגיד לך, כי כן, אתם כן, עוד מאוד מנומסים. עוד אשכנזים. הפסיכולוג שלי קורא זה אנגלוסקסי והוא לא טועה לגמרי, כן, אבל נכון, כן, יש, יש איזה כאילו נימוס, כאילו המלכה מגיעה. זה נימוס שהוא כבר אה, נותן ביס בחיים. כן, כן למה זה... אפשר להגיד, תעביר את המלך בן זונה? או, או אפשר למה להגיד... אפשר לעשות קקי ופשוט לא לדאוג מזה, בשירותים שזה... אתה מבין זה? ברור. אני חושבת שההחזקה שלי היא לא ברמת הנימוס, ההחזקה אצלי בבית הייתה אפלה. זה גם, גם הנימוס בסוף מתחפש למשהו. כי כשאתה, אסור לך להגיד מה אתה מרגיש, אם עכשיו אתה רוצה לצרוח נגיד, ואתה לא יכול לעשות את זה כי זה לא מנומס, זה פאקט, זה דופק את המוח, אתה מבין? אתה גדל? כן. יש לך עניין עם צרכים, זה לא סתם שהבאת את הסיפור צועה, כאילו, זה לא סתם... יש לך איזה עניין, כל הזמן דיאלוג כזה, עם צרכים, ואם זה בסדר להצטרך ולהרגיש, זאת אומרת גם, כאילו, בכלל, צרכים, לא יודעת, מיניים, אה, רגשיים, אה, כל הזמן כזה, אם זה לא, בסדר ל... או לא בסדר או... זה מוסר כזה. שזה דווקא הרבה פעמים עניין של אנשים שהם כזה היו סוג של בדת. נכון. לא, הייתי, לא הייתי דתי, אבל כאילו, יש קווים מסוימים, נכון, כאילו, התעסקות נכון, במוסר. יש גם המון, זה, מוסר זה מילה שהיא לא נכונה פה, כי זה לא יותר מוסרי, אה, לא לעשות קקי בבית של, אתה מבין, זה לא <אף> עניין של מוסר, זה עניין של כמה אני משוחררת <אף> מהגוף <אף> שלי ומי שאני וזה. אבל אה, אצלי זה אחזקה אחרת של, אה, אה, לא, אה, לא יודעת, ל, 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 אני צריכה להיות המבוגר האחראי, כי המבוגרים... כרגע בחיים שלי הם לא, הם, לא, הם, לא, הם נהגים כמו ילדים, אז אני צריכה, לה, אם אני מרגישה משהו, אני שמה אותו בצד, זה החזקה מסוג אחר. כן. ואיפה שהוא, וזה גם לא עליי בבית, כאילו לא הייתי ילדה שזה היה עליי. לא יודעת מה זה אה, לצעוק עכשיו, בא לי את הברבי הזאת, אז... לא יודעת מה זה. מה עכשיו. זאת אומרת לא עליי? לא הבנתי. זה, הגידלו אותי, זה היה עליהם, על ההורים שלי. אה, הם אוקיי. היו במצוקות, הם עברו דברים, ואני הייתי המבוגר האחראי, אה, שאין לו שום יכולת בעצם להחזיק אותם, אבל החזקתי אותם כל הזמן. אה, לא היה לי, לא היה לי, משעמם לי, לא היה לי את הדברים, או לא בא לי לאכול עוף. יש עוף, את אוכלת, ואת, תודה רבה, את כאילו, את לא מייצרת עוד, עוד בעיות, עוד דרמות, כן. כן, כי יש מספיק. כן. והסטנדאפ באיזשהו מקום, אמר, ועכשיו תורי. זה היה המקום שהיה יכולה, ועכשיו תורי להגיד מה אני חושבת, כי שמרתי את זה בבטן 15 שנה. פלוס, אחר כך עוד äh, בכל מיני זה, אבל 15 שנה בתור ילדה בתוך בית שכאילו זה, עכשיו אני הולכת להגיד, ואנחנו, אה, אני אדבר על כל, ה, כל מה שעברתי שם, כל מה שלא העזתי לחיות אותו בעצם, עכשיו הוא הולך להיות מוכייה על הבמה. וזה, אפרופו הקטע של מה שאמרנו על פצעים, ולדבר על פצעים, זה לא כן. העניין של הפצע, זה עניין של עכשיו יש לי קול, אני בן מבוגר, אני יכולה להגיד, אני יכולה איכשהו לגרום לכם להקשיב לי. כן. ואני, יש לי מה לספר, אני ראיתי משהו. כן. במקום הזה. כן. וואו, מעניין. אני חושב שבגלל הנימוס, היה לי מאיזושהי סיבה נורא חשוב לי לקלל. את יודעת, נורא חשוב לי ברור. הדבר הזה. ברור. <אז> אני לא יודע למה זה כל כך חשוב זה זה לי. מה זה חשוב, ברור. זה חשוב לי. זה החיים. זה אתה... חשוב אתה לי ברמות. מה זה נימוס, דור? זה מילה נורא יפה למוות. זה מוות, זה לנתק אותך כאילו מה, מהאנושיות שבך, אנחנו אנשים, אנחנו לא מושלמים, יש לנו פגמים, לפעמים אנחנו כועסים, לפעמים אנחנו צריכים דברים, לפעמים לא בא לנו, לפעמים כאילו זה. ואז כש, כשמבייתים אותך ברמה של גייש הקטנה, עם נעליים שלוש מידות מתחת למה שצריך, ואתה כולך כל היום קפוץ כן. ושומר בפנים, אז ברור שיגיע הרגע שאתה תרצה כאילו להגיד, אתה תצטרך לקלל. לי נכון. היה סיפור, היינו נוסעים לסבתא הדתייה שלי, זיכרונה לברכה. ושם היינו מעמידים פנים שאנחנו דתיים. מכיר את זה אולי? מה זה? זה... את יודעת. אני עד שסבתא שלי מתה, לא יכולתי לספר לה שאני אוכל חמץ בפסח. כי מה כבר יקרה? מה יקרה? מה היא תעשה? תראה תקירה לעצמה בראש? אני לא מבין את זה. לא יודעת. היינו מגיעים לשם, כל המשפחה הדתייה של אבא שלי, כמובן בתקפפות מוציאים את הקיפות. האמבריקס, איך ששומעים את הריחה של האמבריקס, הגענו לחניה שלהם. ועכשיו, כדי שהוא חץ, כרפס יחפץ. כרפס יחפץ. יח"צ, עובד ביח"צ. בקיצור, היינו ישר עוטים עלינו את ההוא, קדושה, קדושה, היינו עולים למעלה, כולם, מה התחביבים שלך? בולים. כאילו, היינו פשוט... זה. אני זוכרת שבן דוד שלי שאל אותי איזה להקה אני אוהבת, ואהבתי את מוניקה סקס, <אז> ואמרתי לו, מוניקה. מוניקה <אז> יחסי מין. אמרתי אמרת לו, מוניקה? מוניקה. <אז> הוא אומר לי, מוניקה, מוניקה, אמרתי <אז> לו, מוניקה. <אז> מוניקה <אז> מה? ואמרתי לו, מוניקה, ואמרתי, אלוהים, תגאל אותי, שיכה בי ברק ואני אמות, אני לא אוכל... ואז הוא אמר, מוניקה, סקס, ואני כזה, הולך ליפול עלינו הבית, אנחנו נמות עכשיו. ליד סבתא שלי, אתה אומר את זה. בקיצור... מוניקה, סקס זיינו אותנו עם הדבר הזה. נכון. זו הייתה להקה פופולרית, וכולנו היינו צריכים לבוא להגיד להורים שלנו, מה קורה, זיונים? מה קורה, אבאים? אני אוהב להקת הזיונים. להקת שפיח על הפנים שלי. אני אוהב להקה של זיונים, זה מה שאני אוהב. אני אוהב להקת בוקקה בקיצור, no. אז היינו שומרים על פאסון במשך כמה שעות. Okay. לפעמים אפילו היינו עושים את הלילה שם, כי שישי וצריך לישון ושבת ולא משנה. Okay. ולמחרת בדרך חזרה, משפ... משפחה נורא אשכנזייה, כאילו הצד של אבא שלי זה אשכנזי מתים, הונגריה, כאילו... ואז... נשמע כמוך בדרך לפה אגב. ואז בחזור, אני הייתי מתחילה לשיר ש... כל הדרך חזור, חיקויים של זהב הבן, כל הדרך חזור, לא הייתי יכולה להפסיק, לא הייתי יכולה להפסיק, הייתי צריכה לפרוק את כל האשכנתוזים האלה שהזריקו לי, שכאילו אנחנו עם הכרפסים האלה, הייתי חייבת להזיע איזה החוץ, אתה מבין? כל הדרך, וזה תמיד היה, ואבא שלי היה אומר לי כאילו, איך את תמיד, אנחנו, איך שיוצאים מהצומת של הכפר עטה הזה שם, איך שמגיעים לצומת, את מתחילה, אה, דרבוקו, <laughs> הייתי חייבת, חיים, חיים, לחיות, אי אפשר, כן. זה נורא. אי אפשר לחיות, חבר'ה, לחיות. זה היה פשוט, וואי, זה היה עינוי. יואו, אני, אני, אני כל כך מזדהה עם זה, באמת. כאילו, לא בדיוק עם הסיפור הספציפי והזהב הבן, אני גם יש גבול לכמה אני יכול, כאילו... אבל זה מה שאתה עושה בגרסה שלך, אתה מבין? תחשוב שאתה גדלת בתוך בית כזה, כי אני הייתי נוסעת לשם מדי פעם, ואז הייתי צריכה לעשות את ההצגה. אתה היית במין סוג של החזקה כל הזמן, שכבר לא ידעת מה מזה אמיתי ומה מזה החזקה. זה כן? כבר נהיה החזקה זה אני. אני זה ההחזקה. נכון. ואז, מזל שמצאת את זה דרך סטנדאפ. נכון. מזל שמצאת איך לחיות, איך להשמיע את הקול שלך, איך להגיד כאילו, לא, קללות זה חלק מהחיים. כאילו, או להתעסק בדברים לא סבבה, ועדיין, לפעמים אני מעלה, נגיד, אני כל פעם בודק את הגבולות, אני מרגיש. הרבה פעמים, נגיד, בארוחה משפחתית, אני מנסה להגיד משהו שלא אמרתי לפני. זה משחק שאני משחק עם עצמי. וואו. אני מנסה להגיד איזה משהו כזה, משהו חדש, נאמר, או כאילו, את יודעת, גם לא דברים שיזעזעו, דברים שהיו לנו בשיחות רגילות, כאילו, לא כזה... זה. לפעמים אני מקבל קטנות על זה, אני כזה אוקיי, לאט לאט. מדהים שאתה עוד בדיאלוג עם הדבר הזה, שאתה בודק עוד וזה. כן, בזה הספציפית כן. כאילו, יש, יש המון דברים שכאילו, לא יודע, יש, יש דברים שהם כל כך עמוקים בך, אני מרגיש, ש שלוקח זמן, כאילו, לעבוד עליהם. לא יודע, כאילו, את יודעת, אנחנו כל אחד וה, וה, והדברים שהוא עושה, אבל כאילו, נכון. זה אצלי, זה דבר שאני, זה כל כך, כל כך טבוע בי. ברגע שאני רואה בן משפחה, אני שואל, שלום, ערב טוב, <laughs> <laughs> כן. <laughs> מי שנכנס לדר, מרבין בשמחה, כן, אני כאילו <laughs> נהיה <שרור>. מין כזה. <laughs> המעבורת אמורה להגיע תקף. <laughs> יש... אמא שלך הייתה בסטנדאפ? היא, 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 היא ראתה חלקים מאוד מאוד, מאוד קטנים. ולא הסכמת שהיא תבואי. <laughs> להופעה מלאה לא. לא. אבל אצלם לי את הסרטון על בנק במדיח כלים זה כן. לא, עם השליש, היא זורמת בסך הכל, היא על הכיפאק, אני פשוט, אני מדברת שם המון עליה במופע. כן, זה אולי קצת לא נעים. עכשיו, אני אומרת לך, שאם אני ילד שלי ידבר עליי ככה, אני אהיה הכי שמחה. חשבתי שזה הולך ל... אם ילד שלי ידבר עליי ככה... אני אזיין אותו. אני אזיין אותו. לא, לא, אני אהיה שמחה, אני אגיד זה, אבל... זה נושא שאצלה הוא כואב קצת. עכשיו, מה שכן ידעתי לעשות זה הפרדה, ולהגיד זה שזה לך זה כואב קצת, זה בסדר, אני מכבדת את זה. אני, לי זה, זה קרה לי בסוף. הדברים שחוו, חווינו שתינו, אני ואת, וקשיים שלך, הפכו להיות הקשיים שלי בתור הבת שלך, שגם סחבה המון מזה על עצמה, כן. ובאכלה על עצמה, ועכשיו זה הסיפור שלי. אז זה המקום שבו אני מספרת את הסיפור שלי, ו... נכון. ואין מה לעשות. כן, זה סיפור של שני הצדדים. בדיוק, זה הבעיה, אנשים אומרים, איך את מדברת, לא יודעת מה, על אבא שלך, איך את מדברת עליו, זה, זה בסוף הוא, וצריך לשמוע, ואני כזה, זה נכון, אבל אני מדברת על אבא שלי. כן. אני, יש לי אבא, אני מדברת עליו, כן. אני צריכה לדבר עליו, כן. אני חייבת לדבר עליו, על מה אני אדבר, על מה עוד אני אדבר, על לא יודעת מה, כאילו, באמת. כן. ואתה יודע, עניין הנימוס במשפחה שלך, אני הייתי... עובדים על זה. לאט לאט. בדיוק, לקחי לך זמן, אבל לאט לאט. כן. זה נחמד שיש, את, את גם מרגישה כזה כאילו ב... נגיד בטיפול. כן. שיש כאילו את המטרות האלה שאת מנסה להגיע אליהן ו, ולאט לאט לא. את... כבר לא, כבר לא, לא. פעם היה לי, כשהתחלתי, לרוב המטרות שאני סימנתי לעצמי זה לא המטרות בסוף. אה, אוקיי. כי את המטרות שאתה מסמן זה העמודה שלך. אוקיי. ואז כשאתה נסחף בטיפול, אם זה קורה, זה אירוע מאוד נדיר, זה קורה, אבל אם אתה נסחף והטיפול עובד, אז פתאום יש, אתה מגלה, אה, המטרה שלי בכלל היא זאת, אני לא היה לי מושג. היו לי מטרות הפוכות, לא ברמה של לא המטרות הנכונות, הפוכות. וואי, איזה מדהים זה טיפול. אתה אוהבת את זה, אה? תשמע. תשמע קריפי מצידי. לא. אתה אוהבת את זה, אה? אני אגיד רגע משהו על זה. תגידי, מה זה? אני חושבת ש... נותנים לאנשים פרק יותר ארוך, מה קרה? שיהנו, שיחגגו. יש רפורמה בחוץ, שישמעו קצת דברים. נכון, משתוללת סופה. נכון, כן, משתוללת. אני חושבת שבסוף, כאילו, הטיפול חיבר אותי למציאות. בגלל שכל החרא שמצטבר לך בתת מודע עובר, מוצף למודע, אם הטיפול טוב ועובד, ואז אתה בקשר... עם מה שקורה באמת, כזה, אה, ah, יש לי את הפגיעה הזאת, והנה המנגנון הזה שבניתי כדי להתמודד, והנה ההשלכות של המנגנון הזה במציאות. Uh, לדוגמה, לא הייתי בזוגיות רוב החיים שלי, לא, לא הצלחתי, כאילו, פשוט לא, זה היה, זה היה נורא. וזה קשור לדעתך לטוב, למה, למה? שאלה מאוד אוביוס. דיברת על פגיעה, על משפחה כאלה. אה, ברור, חד משמעית, אבל כן. הכל קשור בסוף נכון, לבית. נכון. הכל קשור לבית, יש ספר לוויניקוט שאני מתה עליו, מתה עליו, יש לי את כל הדיסקים שלו, אה, אתה יודע מי זה? לא. הוא, הוא פסיכואנליטיקאי חוקר, והוא מבחינתי יותר גדול מפורט. איך קראת לו? וויניקוט. וויניקוט, אוקיי. שקוראים לו הכל מתחיל בבית. אוקיי. זה כאילו, בסוף, כן, אני פשוט רואה את זה. ועם הטיפול, אתה מתחיל להבין וללמוד את עצמך, ואתה מבין איזה מוקשים יש לך בתוך התת-מודע שמהם ניסית להימנע, זה נהיה מודע, ואז כשהכול כבר מוצף ומול הפנים שלך, אתה יכול להתחיל לשחק עם זה, אתה יכול להתחיל לנהל את זה. זה כמו שחמט כאה, אני אזיז את הצריח לפה, ואז זה יפנה לי את הדרך. ואז אתה משיג דברים, אתה יכול לעשות... לא, לא אגיד מניפולציות על המציאות, כי אתה, אתה יכול לפעול במציאות כדי להשיג את הדברים שאתה רוצה. יש לך אשכרה שליטה. כן. כי ואני חושבת שמי שלא מטפל, ואת, מי שמחזיק את ההגה זה את התמודה תמיד. ולך, במודע, יש הגה שלא מחובר לכלום, ואתה כזה, היי, hey, נוסיף, ואתה כאילו פתטי. זה כמו הכלב שלי, שהוא נובח על כלבים ענקיים וכזה, אחי, אתה פתטי. הוא יביא לך ביסטה, תהיה מאושפז, אני אצטרך לקחת אותך על אתה מבין? הוא יביא, היי, אני מלווט את זה, לא, אתה לא, זה לא מחובר לכלום מההגה שלך, זה פלסטיק, זה שושי זוהר. ו... בקיצור, ואז אני פתאום התחלתי, לא זוכרת איך הגעתי לדבר על זה, אבל... מה שאני באה להגיד זה שיש אחיזה במציא אתה רוצה זוגיות, אתה יכול להשיג את זה. אם אתה רוצה אמא, קריירה או דברים מסוימים בקריירה, אתה יכול פשוט להשיג את זה. זה לא פשוט, אבל אתה יכול להתחיל, יש אשכרה דברים שאתה יכול להציע למציאות כדי לקדם אותם. כן. למה אמרתי את זה? דיברנו לא על... לא יודע, אבל זה היה יפה. לא, זה מגניב כמה דברים שאתה חושב שהם כאילו אה, עובדות לגביך, הם לא באמת עובדות. <laughs> כן, וזה דברים שלרוב אתה לא תצליח לגלות לבד. אתה צריך את המבט החיצוני הזה עליך, כי אתה... מכיר מה שאתה מטומתם. מכיר. כי אתה מטומטם. אנחנו מטומטמים, אנחנו כמו כל ניסוי צריכים שיהיה איזה קבוצת בקרה שמסתכלת מהצד. אתה לא יכול לצאת מגבולות המוח שלך והפרדיגמות שלך והדברים שאתה חושב על העולם. לבד, אתה לא יכול לעשות את זה, כי אתה בתוך המוח שלך, איך תצא ממנו? כן. אתה חייב עין חיצונית, זה כמו שחבר פתאום מעיר לך איזושהי נקודה, ואתה כזה, פאק, הוא צודק. איך לא ראיתי את זה, איך כן. לא ראית? כי אתה, יש לך את הפילטר שלך ואתה שוחק קדימה. כן. זה כיף, זה כיף לראות, האמת, איך אנשים רואים אותנו מהצד. אה, אני ראיתי מישהו, זה מאוד מעניין, הוא פילוס... למד פילוסופיה, כאילו, בפסיכולוגיה, אבל... מה על... זה, רק פילוסופיה... אני רואה יוטיוב את פה עם ספרים ופסיכואנטיקאים ו... זה הכל במקרה, באמת, אבל מה שהוא אמר זה שהבעיות הכי אקוטיות שלך, כל הסביבה הקרובה שלך יודעת אותן ולא אוי. אומרת לך. אוי ואבוי לי. זאת אומרת, אוי אוי אוי. החברים הכי טובים שלך, המשפחה או. שלך, אם הם לא קוקויים, המשפחה... הם יודעים בדיוק איפה הבעיות שלך, מה הבעיות הכי דרמטיות שלך, והם לא אומרים לך את זה. כי אי אפשר להגיד את זה לבן אדם. זה מטורף, הם מחזיקים, האנשים הכי קרובים אליהם מחזיקים אליך, מחזיקים כאילו את הסוד אה, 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 של מה שיפתור לך כנראה את רוב הבעיות שלך בחיים, ואנחנו לא נוגעים בזה. אז למה לכתוב הודעת תפוצה לכל החברים? תגיד מה, <laughs> מה, מה אתה לא אוהב בי, ואז לקחת את כל הזה. בוא נראה אותך, אם את... יש לך ביצים, בוא נראה אותך. אין <laughs> סיכוי. ברור שאין סיכוי. <laughs> לא, מה אני צריך את זה? <laughs> אני גם צריך לדעת את כל החולשות, אני מודע לחולשות בעצמי. אתה גם. לא מודע. אה, <laughs> יש עוד דברים שאני לא יודע. אתה <laughs> כזאת לא, כזאת לא מבין, מודע, זה מה שאומר. אנשים שהולכים לרוסט של, של, של קומיקאים. אני צריך לשמוע שאני... לא, תקשיב, רוס זה עניין אחר, כמובן. כן, אבל גם הם מחפשים, כאילו, אה, אתה מאפן, ואתה ככה. כי יש אנשים שאוהבים את זה. כאילו, כל עוד מתעסקים בהם, זה נחמד להם. זה גם צורה של נרקסיזם, אגב. נכון. כאילו, גם התעסקות שלילית, אה, הוא אמר את זה פה, עמוס. הוא אמר את זה בעצם. אה, הוא בסדר גמור, עמוס. כן, הוא מאה אחוז. היה כיף איתו. היה פסיכולוג מגניב, פסיכולוג עם חיוך. כן. פסיכולוג בג'ינס. פסיכולוג על הבאק אבל אופסל, עשיתי, אני, אני עושה את התוכנית הזאת של הסטנדאפ שבתאגיד. כן. ומעבר לזה שאני מתעסק שם בדברים כזה, שכזה גם המשפחה שלי יראו, ויהיה לי כזה, וואו, כאילו, התמודדות, ככה בן שלנו מדבר בטלוויזיה, אז גם, כאילו, אני גם עושה שם, גם הפסיכולוג שלי יהיה שם, דמות של פסיכולוג, آه, אז אוקיי. גם הוא לא זה יהיה, זה יהיה, זה אני, אני, היא אני היא כמעט... זה עניין בשבילך שהוא, שאתה הולך לדבר עליו, הוא יראה את זה? אמרתי לו בקטנה, הוא זרם, אבל אה, כאילו... לא, אבל זה עניין בשביל... זה אירוע מבחינתך? זה עניין בשבילי עדיין, כאילו עדיין אני... עדיין קשה לי כאילו עדיין לצאת... את יו, זה. יואו דור, זה מטורף. תקשיבי, אבל אני בסופו של דבר... אני אגיד לך מה אני, מה אני אוהב בי, אני הרבה דברים שונא. בסופו של דבר אני עושה את הדברים. נכון. מבינה מה אני אומר? בטח שאני מבינה. לוקח <תם> את הזמן לפעמים? אני גם מזמין אמרתי פעמים? את זה. אה, כן? את לוקח היית. לי זמן, אבל בסוף אני עושה את הדברים. הייתי אומר את זה... אני, יצא לי, אשכרה יצא לי להגיד את זה, כאילו, כן? לכמה אנשים, כי אמרתי, דור לא משנה כמה הוא סובל וקשה לו, וזה, בסוף הוא בא ועושה את זה. כאילו. כן. וזה מעורר השראה, באמת. באמת? כן, כי באמת היה לך, יש לך המון, המון עניינים, לא, לא, לא <laughs> יודעת, להגיד חרדות, או... זה לא פשוט, באמת, התמודדויות, אוקיי? ואתה עושה את זה. ואני מכירה אנשים שיש להם... הרבה פחות התמודדויות במובן הזה, והם משתפנים ולא עושים את זה. כי זה כל כך כיף לה, כן לעשות. כי אתה חייב, כן. כי אתה חייב, אחרת מה אנחנו עושים, כאילו? כן, מה האלטרנטיבה? למות. באמת, מה האלטרנטיבה? אז מה אנחנו עושים? כן. אבל וואו. זה קטע שהפסיכולוגיה שלך זה כמו, זה, זה אירוע בשבילך, אני לא... זה, פח, זה פחות זה, זה עוד דברים, אבל, אבל זה גם, גם איזה עניין כזה, של כאילו... כמה זמן אתה אצלו כבר? אה... בטח שנה וחצי. אה, תקרא. Okay. Yeah. ילד. קטני. עשית לי כמו סטנדאפיסט. כמה אתם בעד? שנה וחצי? אה, חכה, חכה. חכה, חכה, שש שנים. חכה, תכף תשתה לך את ההשראה, את העוש. יואו, גיטית, איזה כיף איתך. איזה כיף, אני התגעגעתי אלייך, את יודעת? אני גם התגעגעתי אליך, חמוד. בואי ננסה לשבת גם לא באופן מוקלט, לפני שאת יולדת, אחרי שאת יולדת. את תישארי בתל אביב, נכון? את לא תעשי כל מיני משחקים כאלה. אני בינתיים נשארת. לא רוצה לפלורנטין שאני לא רוצה לעזוב, אז uh, בטח שאני לא נראה לי כל כך מהר אעזוב את העיר, אבל... אה, uh... כן, את מהאוהבים? מה אני טיפה נמאס לי, אבל כאילו אני... של אני... פלורנטין? טיפה נמאס לי. טיפה, טיפה נמאס לי. יש גבול... Uh... כן, אני יש ו... גבול, אני... יש גבול. אני... אבל לא, לתקופה מסוימת זה היה נחמד. עד גם קצת יותר בתוך האוטקור שם, אני עוד טיפה... ב בין הפחים אני... לא, יש כאילו... את יכולה לראות בן אדם מקיא, אם את כזה מסתכלת כזה... לא? כמה מטרים מהבית אין בן אדם מקיא תמ לא, לא מקיא. הבנתי. לא מקיא. מחרבן. מחרבן. אוקיי. לא, לא. אז טוב, אנחנו נסיים כי היה לי מאוד כיף. לא כי היה לי מאוד כיף, היה לי מאוד כיף. מה לא עסקנו? בכל הדברים עסקנו. מי שלא היה בסטנדאפ של גיטית, הוא מטומטם או שלא היה לו זמן. תלכו לסטנדאפ הזה. נכון? נכון. יש עוד כמה. יש, יש, יש. תספיקי לתת עוד כמה. אני אספיק, וגם אני אצא, אני לא... מה זה אומר? אני אצא לפגרת לידה, אני אחזור חזית מהר להופעות. הופעות זה כאילו יהיה. לא, ברור שיהיה, אבל כאילו גם עכשיו יש כאילו... את עושה פחות זמן או משהו כזה? את עושה אותו דבר לגמרי. אני עושה אותו דבר. יש כאילו שיר עלייה לבמה, ואז את כזה... נגיד, זה שיר היפ-הופ קצבי, ואז את כזה הולכת ממש לאט okay, עם השיר. כן, אני מגיעה. <laughs> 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 Okay. טופק זקן כזה okay. הולך ל... לה... אני אומרת, אוי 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 אוי, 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 אוי. אוי, אני באמת אומרת, אוי, אני לא שמה לב. לא, אני יודע, את אמרת את זה היום, okay, זה okay. כאילו, הרבה. Okay. לא, גם בהופעות. בואו לשמוע ah. אותי אומרת, אוי, בקיצור. בתוך ההופעה. כן, תשמעו אותה, אומרת את זה. Mm -hmm. וזהו, ואנחנו נגד הרפורמה המשפטית, למי שלא הבין בשלב הזה של ה... לא, זה לא הטוב. של הפודקאסט. אז uh, התבטאנו, mm -hmm. uh, ואני חושב שזה, שזה אחלה. יש איזה יום שמשביתים את התרבות או משהו כזה, שמעת? או שהתרבות עושה משהו? קראתי ב time איזה משהו. לא, לא, לא. זהו, אני נשבית את... את התרבות גם שבוע או הבא. ממש עזיז למישהו את הביצה. עדכונים uh, אצלי באינסטגרם. Uh, איזה כיף. Uh, תודה לך שבאת. תודה. יודע, אתה מאוד עייף. תודה, תודה. תודה, איזה כיף, תודה לך, תודה לשחר דבי. אופיר כנר. רגע, שחר דבי ותמיר לוי, שעורכים לי את הפודקאסט, אופיר כנר על המיקס, עמרי בר על העיצוב, מיכאל כהן על הביט, ואמיר ליקמן, שנמצא בניו יורק, על הקריינות. כרגע הוא עושה קריינות באנגלית, בטח. יאללה, נתראה שבוע הבא, אולי נצלם גם, נראה מה יהיה. יאללה, ביי.